להסביר בדרכי נועם, כי אתה יודע, כולנו אנשים מבולבלים, אנחנו נמצאים, אז כדאי להיות בעל תשובה מודרך, כדאי להיות בעל תשובה מודרך, ותמיד תמיד דברי חכמים בנחת נשמעים, ותמיד תמיד צריך לזכור, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, ואהבתי אתכם אמר השם, והלב של הקדוש ברוך הוא קצת יותר גדול מהלב שלנו. ואם אנחנו נוכל לאהוב את עם ישראל, כמה שנוכל לאהוב אותו, לא נוכל לאהוב באותו גודל לב כמו של הקדוש ברוך הוא. למד בית נתיבות החוכמה, לב. תראה, אני, יש הרבה על מה לדבר, אבל אני מקווה שבאמת השיחה הזאת תשיג את מטרתה. הרבה אנשים מתעניינים, הרבה אנשים מתעוררים להבין שיש פה תהליכים מאוד מאוד גדולים שקורים פה, שהם צועדים ממש ממש לקראת הגאולה. ונכון, זה גם, כפי שאמרתי, תמיד כשיש דבר מאוד מאוד גדול, אז גם יש התנגדות מאוד מאוד גדולה. אז לא צריך להסתכל רק על ההתנגדות המאוד גדולה של הסטרא אחרא, צריך לראות גם כן, וביותר להתמקד בתהליך המאוד מאוד גדול שעומד לקרות פה. בכל זרם, בכל זרם יש התנגדות, גם בחשמל, ככה זה. אז צריך לדעת שדברים גדולים עומדים לקרות. הגאולה עומדת בפתח, ועומדת לצאת מהכוח אל הפועל, בעזרת השם. עכשיו אני רוצה טיפה לתת כיוון שונה, אבל אולי גם לדבר מהדברים שאנחנו דיברנו עליהם קודם, אבל בצורה שונה, אבל גם לדבר על דברים שאולי לא שמעתן אוזן עדיין. תראה, הקדמה והטכנולוגיה וההתפתחות הטכנולוגית, ננו-טכנולוגיה ועם הביוטכנולוגיה, והשילוב ביניהם, כל זה צועד לכיוון דיקטטורה דיגיטלית. דיקטטורה דיגיטלית. אבל הדיקטטורה דיגיטלית זה לא הכל. זה החלק, הייתי אומר, היותר קל שבעניין. כי אתה יודע, ברגע שאפשר לפרוץ את גוף האדם, ולא רק לפרוץ מחשבים כמו ב-IBM או במייקרוסופט, ופורצים מערכות פנימיות בגוף האדם ואיברים פנימיים בגוף האדם, עם חיישנים שאז הם פשוט אוספים הרבה דאטה, הרבה אינפורמציה, ומכניסים את זה למחשבים ענקיים כדי ללמוד את גוף האדם לפני ולפנים. ברגע שפורצים את המערכות הללו, את המוח, את הגוף, את ה... אז אפשר גם לעצב אותו ולנסות לעצב אותו לפחות ולנסות לשנות אותו ולעשות ריסטארט ולנסות ליצור יצור חדש, יצורים חדשים לעידן החדש. ברגע שהדאטה, האינפורמציה הזאת תגיע לידיים לא כשרות, ואני רוצה לומר לך שמי שנוגע בזה זה פרופסור יובל הררי, שמדבר על זה שאם צריך לעשות רגולציה לאינפורמציה המאוד מאוד חיונית הזאת, כי ברגע שהיא תגיע לידיים, לאליטות, לידיים הלא טובות, כך הוא טוען, אז הם יהיו אלו שיעצבו את ה... את היצורים החדשים וגם את, את החיים מחדש כביכול. למרות שהוא טועה בזה, כי הוא לא לוקח בחשבון שיש נשמה לאדם, וכל החקירה שלהם היא חקירה רק לגבי גוף האדם, והם סבורים שהם יכולים to monitor, ככה על ידי חיישנים שמכניסים לגוף האדם בדרכי רוע, הייתי אומר. הרבה פעמים זה נעשה מתוך סבל רב לאנשים חפים מפשע, רק כדי לדלות אינפורמציה, וכאילו הם בעצם, כאילו הם אויב, אבל הם בעצם לא, שיטות שמשתמשים בהם כנגד אויב, אבל משתמשים בהם כנגד אזרחים חפים מפשע, כדי ללמוד על גוף האדם ולדלות אינפורמציה, ובסופו של דבר
לעצב מחדש או לנסות עם תכנון תבוני לא של הקדוש ברוך הוא, אלא תכנון תבוני מלמעלה, אבל לא של אלוקים, אלא כמו שאומר יובל הררי, פרופסור יובל הררי, אלא של העננים של IBM ומייקרוסופט, שזה כפירה, רשע ופשע. גם החיישנים, גם הכוונות, גם הכפיות טובה כלפי בורא עולם שברא אותנו, וגם שיטות הרשע, של הייתי אומר של הרייך הרביעי, שמנסים איפשהו ליצור לא רק שליטה דיגיטלית על ידי ממשלות, כן, אם האינפורמציה הזאת מגיעה לא לחברות ותאגידים, אלא מגיעה למדינות, כמו בסין, אז יש לך דיקטטורה דיגיטלית, כמו שיש שם. אתה יודע, שם יש כ-200 מיליון מצלמות ברחבי סין, ויש להם ניקוד. מה זאת אומרת ניקוד? אם אתה מציית לחוק ואתה מציית למערכות, אתה ילד טוב, אז אתה מקבל נקודות. ואז אתה מקבל ריוורד, אתה מקבל כאילו, יש לך כאילו, נותנים לך כאילו פרסים. ואם לא, אז אתה מקבל פחות נקודות, פחות נקודות, ואתה מקבל עונשים, אז אתה לא יכול אפילו לעלות על הרכבת, או להשתמש בטכנולוגיה המתקדמת וכו'. איפשהו זה מוביל, זה מה שנקרא שליטה דיגיטלית. אבל תאר לך שזה לא מגיע לאינפורמציה, והידע הזה, הדאטה שהם אוגרים במחשבים שלהם עם, הייתי אומר, בינה מלאכותית, ומסנכרנים את האינפורמציה הזאת של הביוטכנולוגיה, הם יכולים להגיע למצב, הם רוצים להגיע למצב שבו הם שולטים בחיים עצמם, ושולטים בעיצוב האדם עצמו על ידי פריצת גוף האדם. יצורים חדשים, אתה מבין? זה לשם מוביל הקדמה והננו-טכנולוגיה, ובעצם מנסים להפקיע מידי אלוקים את בריאותיו ולהשתלט עליהם בהשתלטות אבסולוטית מוחלטת עד כדי עיצוב מחדש של האדם. תאר לך שהם יוכלו להשפיע על זכרים להיות נקבות או נקבות להיות זכרים או כל דבר אחר על ידי כל הטכנולוגיה הזאת. כפי שכמובן זה חלק מהאידיאולוגיה שלי, אני לא יודע אם אתה יודע את זה. מה אתה אומר? אז אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, תשמע טוב. איך אפשר לעשות דבר כזה? זה לא נקרא לי במוח. תראה, תראה. בוא נדבר על זה בצורה חכמה, כדי שנוכל להבין מאיפה זה בא לאנשים האלה. א', משיטתם, ברגע שהם מבינים את כל התהליכים בגוף, אז כאילו זה האדם, ואין בלתו חוץ מגוף, הם לא רואים את הנשמה ממטר, הם לא מכירים בקיומה. אז יש פה הכחשה, denial, של עצם קיומה של הנשמה. דבר שני, הם לא מכירים בקיומה של תכנון תבוני אלוקי, כן? על טבעי, מחוץ לטבע, אלא תכנון תבוני שעכשיו IBM ומייקרוסופט והתכנון תבוני האנושי, שהוא זה שיהנדס מחדש את האבולוציה, שלא תהיה עכשיו אבולוציה כאילו אקראית, אלא אבולוציה עם תכנון תבוני, שהיא תכנון תבוני אנושי של החברות הגדולות הללו. אבל אם האינפורמציה החיונית הזאת עליך ועליי, כל הידע הביומטרי הזה על תגובת העיניים שלך ועל הגוף שלך ועל המוח שלך ומה אתה חושב ואיך אתה, ואיך המערכות בנויות ואיך הן מגיבות ורגשות וכולי, נאספים במאגרי ידע כאלה ענקים, כמו שיש לחברות כמו מייקרוסופט ו-IBM, והם לומדים יותר ויותר, הרי אתה לא יודע הרי מה קורה אצלך בתוך הגוף, הם ידעו הרבה יותר, אז מילא הם כביכול יכולים לפרוץ את המערכות הללו, ובסופו של דבר, כפי שאמרתי, להנדס אותם מחדש, כל דבר שפורצים אותו גם יש אפשרות להנדס אותו. אז לשם צועד את הקדמה, בניסיון להחדיר גם כן, אתה יודע, את השביבים האלה, אבל לא רק השביבים, גם החיסונים, כן? כשלעצמם זה
אז תראה מה עושים לבני אדם. חיסונים, היום אנחנו יודעים, יש לך את דוקטור לורנס פלבסקי, כן? שדיבר על זה ב-Supreme Court Justice, בבית המשפט העליון. אני חושב שזה גם היה בבית המחוקקים. הוא דיבר על זה שהוא חקר במשך 20 שנה את הנושא של חיסונים. והוא גילה שישנה קבוצה כאילו דתית שלא מתחסנת, ולעומתה קבוצה מתחסנת, והוא ראה שיש יותר פגיעות ופגמים דווקא באנשים שכן קיבלו חיסונים, כמו אוטיזם, ודווקא אנשים שלא חוסנו משם, לא באפידמיה, דווקא הפוך, האפידמיה מגיעה מקבוצת אוכלוסייה מחוסנת, ושבעצם החיסונים הללו, כשהוא בדק אותם, אז הוא גילה שיש שם מרקורי כספית, שזה בעצם מסרטן, וזה גם חומר שמושך קרינה, בעיקר אם יש G5, אז זה מושך קרינה, שזה בעצם גם מחליש את המערכת החיסונית. כשמכניסים אלומיניום לננו טכנולוגי כדי להעביר את הווקסין, את החיסון עצמו, את שער המוח, את ה-BBB, Brain Bridge Bureau, ככה זה נקרא. כי החיסון לא עובר ולא נכנס לתוך המוח עצמו. רק על ידי משהו שיכול לעבור את שער המוח, אז אפשר לרכב עליו ולהכניס עם איזשהו תחליף בנוסף לזה כדי להחליק אותו פנימה ולהכניס את זה לתוך המוח. אבל כל דבר זר שנכנס לתוך המוח עצמו גורם אינפקשן, כי הוא גוף זר. והוא גורם לזיהום, הוא גורם לבעיה. וכך נוצרים אנשים לא רק עם ליקויי למידה, אלא אפילו עם אוטיזם ועם עוד בעיות נוספות שאנחנו רואים בדור שלנו. ובכלל הוא טוען שאחרי שהוא חקר יותר לעומק את הרכיבים שמכניסים לתוך החיסונים, הוא ראה שמשתמשים בהם בניסויים על בעלי חיים, ושזה לא הוביל למקום טוב אצל בעלי חיים, וגרם לתחלואה אצל בעלי חיים, ואפילו למוות, ועם זה משתמשים בחיסונים לבני אדם. אז כפי שאמרתי, אני לא יודע אם אתה יודע או לא, אבל בסופו של דבר ביל גייטס ב-Supreme Court Justice בבית המשפט העליון בארצות הברית הפסיד את המלחמה, את המאבק שלו, היו 500 תביעות נגדו. והוא הפסיד מכיוון שמה שהוא רצה לעשות זה to dictate, שזה יהיה mandatory, זאת אומרת שיהיה חיוב. אם אתה רוצה לקבל רישיון נהיגה, אתה לא לקבל רישיון נהיגה אם לא חוסנת. עכשיו, לא מדובר על קורונה, תבין, מדובר על חיסונים. כל חיסון. אם אתה לא מקבל חיסון, את החיסונים, אתה מתנגד לחיסונים, אז ממילא אתה לא יכול לקבל לא רישיון נהיגה, לא את ההטבות הממשלתיות, לא את welfare, ביטוח לאומי, שום דבר, אתה לא יכול לקבל הטבות ממשלתיות. זה מה שהוא רוצה לעשות. אז בזה הוא הפסיד. מכיוון שהוא לא הצליח להוכיח שבאמת חיסונים הם יעילים, וגם הוכח שאנשים שאינם מחוסנים הם בריאים, והם לא, היו אצלם הרבה פחות מחלות מאשר אנשים שכן חוסנו. אז במילים פשוטות, אפשר לומר שחברת מלינדה וביל גייטס הפסידה את התביעה נגדה, ואי אפשר להכריח את החיסון הזה. כן? עכשיו, אני רוצה לומר שכמובן אם אי אפשר להכריח שם, כנראה שלא אי אפשר להכריח גם בארץ, כן? את האנשים לקבל חיסון, כן? אבל כרגע לסגור את הפינה הזאת, הייתי אומר, הורים יקרים, אל תפרנסו את משפחת רוקפלר שאחראית על כל הפרמסי והתרופות, ויש להם את כל הסניפים האינסופיים האלה ברחבי העולם וגרורותיה השונות. ואל תחתמו על חיסון כלשהו מרצונכם בהסכמה. אל תזיקו לילדים שלכם. אין שום עניין לחסן את הילדים. כך, כפי שאמרתי, גם הוכיח דוקטור לורנס פלבסקי, אבל למעשה גם יש לנו עוד מישהי שהוכיחה את הדברים, ודיברה על זה, זה ג'ודי מייקוביץ', אם אתה זוכר אותה. דוקטור ג'ודי מייקוביץ'. מייקוביץ',
כן. ג'ודי מייקוביץ', כפי שאמרתי, ברגע שהיא חשפה את הסכנות שיש בחיסונים, אז היא לאלתר פוטרה מתפקידה, וכמובן כל הקריירה שלה עלתה על סרטון והכניסו אותה אפילו לכלא. עכשיו תראה, זה לגבי חיסונים. אני מסכם את זה בקצרה צרה, כי אני לא רוצה להיכנס לזה, לא רוצה להלאות את הציבור, אני אומר רק את הדברים. דיברנו על, לפני כן, על חיישנים, כן, מה המטרה שלהם, לאן הם מובילים את עם הקדמה, החיישן עצמו, המטרה שלו היא לאסוף נתונים מתוך גוף האדם, וזה כל העניין של הביוטכנולוגיה ולאן היא מתקדמת, עם איסוף נתונים מתוך גוף האדם כדי לפרוץ את המערכות פנימיות, ואז גם כן להיות מסוגלים להנדס מחדש גם את הגוף והמוח והאיברים וגם להשתלט על החיים עצמם. לגבי חיסונים דיברנו כרגע, ולגבי חיישנים שדיבר עליו בנימין נתניהו, אני רוצה לומר שברגע ששמים את זה לילדים וזה עושה ביפ ואתה לא יכול להתקרב, זה מה שזה יכול ליצור לילדים, לדעתי, הרבה תסכול. זה יכול להפוך אותם להיות הרבה יותר יותר מתוכנתים, יותר, אתה יודע, ברגע שיש לך איזה, זה עושה לך רעש, עושה לך צליל כל פעם כשאתה מתקרב למישהו, זה יכול לגרום לבעיות נפשיות, לדעתי. פסיכולוגיות ופסיכיאטריות אצל ילדים. זה לא טבעי. ולא כלום, זה פשוט מאוד ניסיון לדעתי להרגיל את האנשים לצייתנות, למשמעת יתרה, ואיפה שמעתי, לדיקטטורה דיגיטלית. זה מין הכנה ועיגול פינות. זה לא אנושי, זה לא יעיל. ילדים, אני לא יודע, לדעתי יכולים רק להינזק מזה נפשית. הדבר איננו טבעי, לא אנושי, בעיקר לא עבור ילדים, שיצטרכו רק הטיפולים נפשיים, כמו שאמרתי. ואנחנו, הילדים שלנו זה לא מכוניות. אנחנו לא הופכים את הילדים שלנו למכוניות, אנחנו לא, זה לא מגרש גרוטאות. הפכו את הילדים למכשירים. אני רציתי לומר לגבי ה-ID 2020, דיברנו עליו, אם אתה זוכר, בשיעורים קודמים, ואמרנו ש... כן, אז אגב, זה ביל גייטס לא הפסיד את זה, כן, כי על זה הרי לא מדובר, כי הרי זה לא חיסון, זה רק ID 2020, זה עוד שם כפטנט, אם אתה זוכר, באוקטובר 2019, ביל גייטס. כפי שאמרנו, גם בנימין נתניהו גם כן נפגש איתו, וראינו שיש תמונה כזאת של בנימין נתניהו יחד עם ביל גייטס, ומיד אחרי זה הוא ככה מעלה את הנושא של החיישנים. גם נפגש עם הנרי קיסינג'ר ומצטלם איתו ומחזיק את ספרו סדר עולמי חדש, ואחר כך גם רואים בנימין נתניהו מדבר על סדר עולמי חדש. טוב, אני לא רוצה לגע בכל נקודות האלה, אני אומר, כבר עמדנו על הסכנה של נטילת החופש ויצירת דיקטטורה דיגיטלית באמצעות בקרה ושליטה טוטלית בכל תחומי החיים באמצעות שביבים. אם זה כלכלה, רכישה ומחירה, אוטובוסים, התנהלות יומיומית, תעודת זהות, כסף בחשבון, כרטיסי אשראי, שליטה במערכות הגוף עצמם, ניסויים רפואיים בגוף האדם לצורך יצירת מאגר של אלגוריתמים במחשבים שמטרתם להנדס מחדש את המין האנושי בעתיד ולפרוץ למערכת הביולוגית באמצעות שביבים בשיטת הננו-טכנולוג'י. בקיצור, ברור שאנשי העידן החדש לא מאמינים באלוקים. אני, אם אתה זוכר שה-ID 2020, אפילו ראינו שהאנזים שמפעיל את הנקודה הקוונטית, קוראים לו לוסי רייס, עם שם ממש מזעזע של הצד של לוסיפר, של ימח שמו השם זכרו לעד מעולמים לנצח נצחים. אמן, שלמות. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא שישחט את היצר הרע באחרית הימים. אבל למה אתה רשם? חברים, כשהרב אומר, בעזרת השם, הכוח הזה ילך מחשמות, תקשיבו למה הוא מתכוון.
כל אחד ואחד שעושה תיקון עם עצמו ועושה תשובה עכשיו אל השם, תשובה בלשון לשוב אל השם, על מה שאני כל היום וכל יום מדבר, ביום הזה אתם הורגים את הלוץ יותר שבכם, כן? קודם כל, יתר הרע בכם מת. אחר כך מתחילים להוציא את זה החוצה. קודם כל, בן אדם צריך להגיע לגאולה הפרטית שלו. הגאולה הפרטית זה לחשוב בתשובה, להשם את דברה. אם אתה זוכר, דניאל, הייתה מישהי בשם דבורה, בארצות הברית, חוקרת, מפורסמת, שהעלתה את המסמך מנאסא במשנת 2001 של The Future is Now, העתיד הוא פה. ושם היא ראתה מעמוד 93, היא גם דיברה על G5, זה מסמך בהחלט בהחלט שיכול להפליל את ה-G5 בצורה חד משמעית שאיננה משתמעת לשני פנים אגב. אולי כדאי באמת אפילו לנסות להשיג את המסמך הזה, אני רק, האמת היא שניסיתי כמה פעמים להיכנס לאתרים של נאסא ולא כל כך הצלחתי להשיג את המסמך הזה, כנראה שהם הורידו אותו. אבל הוא מסמך שאם אפשר לשים עליו את היד, אז הוא כנראה יכול להפליל עבור כולם את ה... ולהראות את הכוונות, הצהרת הכוונות למלחמה נגד האנושות. במסמך הזה, מה שהיא, כשהתחילה להקריא אותו, בעמוד 90... יש שם צופים יקרים, אם יש מישהו פה עם מסמך כזה, תשלחו לי אותו שאני אוכל לשלוח את זה לרב גם. אני לא מאמין ש... יהיה לי קשה מאוד להאמין שאחד מה... דניאל, יהיה לי קשה מאוד להאמין שמישהו הוריד את המסמך הזה. יש פה מישהו שרושם לי, שלחתי לך את המסמך בפרטי. דלי, תשתרים אותו שוב פעם. יש לי, אני ראיתי את המסמך הזה, יש לי אותו, והטלפונים, אני אחפש אותו עכשיו, יש לי אותו. שלח לי אותו. שלח לי אותו. אני אמצא אותו, אני אשלח לך אותו. אוקיי, אבל בעמוד 93, הרי מה שכתוב שם, שבני אדם הם כבדים. בני אדם הם חלשים. בני אדם מגושמים. הם נוטים לערך השלילי מהר מאוד, אפשר, אתה יודע, לשחד אותם, הם נוטים לערך השלילי מהר מאוד. לכן איפשהו צריך ליצור, תשים לב להם, לעניין הזה, אז לכן צריך להחליף אותם עם יצורים חדשים, אתה מבין? יצירת יצורים חדשים. אז כל המטרה של הננו-טכנולוגיה הזאת בסופו של דבר לאן היא מגיעה, אתה מבין, אתה מבין לאן זה שואף? זה, לשם זה שואף. כפי שאמרתי, עם ידע ושליטה בביוטכנולוגיה וידע דיגיטלי ממוחשב, יחד, זה נקרא, שים לב, אם בעבר, איך אומר פרופסור יובל הררי, אומר, בעבר הקרקעות, בוא ננסה להבין את הראש של... של ההיסטוריונים, והוא היסטוריון, ושל אנשי מדע. אם בעבר הקרקעות, איך הם מנתחים היסטוריה? זה היה הדבר החשוב ביותר. אז מי ש... אם מעט ידיים החזיקו בהרבה מאוד קרקעות, אז כבר היו מעמדות, כן? שלטונות הצולה. אבל יותר מאוחר זה כבר, מה שהחליף את זה, את הקרקעות, זה מכונות. machinery, כן, מכונות. אז מי שהחזיק, ידיים שהחזיקו בהרבה יותר מכונות, כן, אז בסופו של דבר הם הפכו להיות השליטים, גם כן המעצמות. ואחרים, כאילו עם מעמד הפועלים, עם מעמד והמעמד היותר גבוה, כן. ולמעשה, עכשיו, מה שמחליף את המשינרי, את המכונות, ומה שמחליף את הקרקעות, זה ידע. ידע, איזה ידע? זה הידע, ידע בנושא ביוטכנולוגיה שהגיע להתפתחות, למהפכה בביוטכנולוגיה, ובנוסף לזה מהפכה נוספת בעולם המחשבים עם בינה מלאכותית, ואם משלבים את שניהם יחד, בום, זה יוצר אקספלוז'ן, עכשיו אפשר איך אומרים, לפרוץ לתוך גוף האדם ולהגיע לידע הנחשף. אבל כמובן אני רוצה רק להגיד את הדבר אחד, תשמע טוב. הידע הזה, כפי שהם משתמשים בו, ואיך שהם השיגו אותו, ברוע, והתעללות באנשים חפים מפשע, ואני לא צריך לספר לך שזה קשור גם כן ל-child trafficking, לסחר בילדים, כי בסופו של דבר המון המון מהאינפורמציה הזאת הם קיבלו במרתפים האפלים של 1447 מרתפים ברחבי העולם, שבהם הם סחרו בילדים עם כל
אתה יודע, החייזרים האלה, וכדי לדלות אינפורמציה, לקבל אינפורמציה בנושא מדע. אז זה בלאדי אינפורמציה, זה ידע של דמים, ידע של אכזריות, שנרכש על ידי אכזריות, ולמעשה הידע הזה אנחנו קוראים לו חטא עץ הדעת, בשיא שלמותו. ולמעשה אני רוצה לומר לך, שלשם מובלת האנושות על ידי הקדמה כביכול, שים את זה, תתייג את זה בשני, ב-quotations, כן? הקדמה שמובילה את האנושות לשאול תחתיות, ובסופו של דבר לדילול האוכלוסייה, לשליטה טוטליטרית, להינדוס האנושות, לנסות לשלוט בחיים ומי יחיה ומי ימות, ובסופו של דבר לסופה של האנושות. התורה שלנו נלחמת בזה. היא מדברת על ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, תיקון חטא עץ הדעת. ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ולא ילמדון עוד איש את אחיו, כי כולם ידעו אותי נאום השם. יש ידע ויש ידע. כשהידע הזה של הטכנולוגיה והקדמה בא ממקומות לא מוסריים כל כך, אתה יכול להבין מה המהות שלהם ולאן הם מובילים בסופו של דבר את האנושות. אבל הידע של התורה בא לחבר אותנו ולתקן את חטא עץ הדעת כדי להחזיר אותנו לגן עדן מקדם. שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. חדש ימינו כקדם. כל התורה כולה נלחמת בתפיסה הזו שבעצם הייתה כבר במצרים העתיקה. שלח לי חוקר קצת אינפורמציה על מצרים העתיקה, הוא עושה מחקר רציני, הוא כותב לי, גם במצרים העתיקה היה G5, גם שם היו נורות וגם שם הייתה שליטה. הוא מנסה להוכיח את זה בדרכים, גם שם הייתה קדמה, וגם שם הקדמה הגיעה מגיזה, מהפירמידות, שהוא בעצם גשר לחיצונים, וגם הם קיבלו את אותה, קיבלו את האינפורמציה הזאת, ההיסטוריה חוזרת. התורה שלנו יצאה ממצרים. היא באה לתקן את חטא עץ הדעת, עם ישראל עומד במעמד הר סיני, ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, ומקבל תורה ופסקה זוהמתם, תיקון חטא עץ הדעת. אם לא היו חוטאים בעגל אחר כך, לא היו מתים יותר. הם חוזרים חזרה לגן עדן מקדם. ואז לא היה יותר אבולוציה, כפי שהם טוענים לזה. כל תורת האבולוציה נשענת על מה היא נשענת? היא נשענת על החטא, על אחרי שכבר האדם גורש מגן עדן, ואחרי שהטבע ירד מטבעו האמיתי, כפי שהוא נברא טוב מאוד בטבעו האמיתי, בגן עדן מקדם מושלם, כי אלוקים רצה להטיב לנבראיו, ועל ידי החטא של האדם הראשון, על חטא המרידה, שאכל מפרי המרד, ומרד בבורא עולם, וגורש מעץ הדעת, מגן עדן מקדם, למעשה ירדה כל האנושות איתו, וכל העולם, וכך נוצרה שרשרת מזון ורוע בטבע. זה אנחנו אשמים. איך כתוב בספר ישעיה בפרק נ"ג, אם תשים אשם נפשו, יראה זרע, יאריך ימים וחפץ השם בידו יצלח. אשמים אנחנו, שחטאנו לבורא עולם, והורדנו את האנושות, הורדנו את הטבע מטבעו האמיתי שנברא בו, שנברא על ידי אלוקים שהוא טוב, מוחלט ובטבעו להיטיב, וגרמנו רעה לעולם. ורק על ידי זה שאנחנו בעצם קיבלנו מרשם רופא מהקדוש ברוך הוא, שזה התורה, רצפט, ואם אנחנו נשתמש בתרופות, ובאמת נקיים את התורה ואת המצוות, אנחנו נחזור חזרה, נתקן את ה, בצורה סיבתית, בצורה שורשית, את המחלה, את החולי, את החולניות, את החילוניות, אנחנו נחזור חזרה לגן עדן מקדם, נצא מהחולי הזה. אני רוצה גם כדי שנבין את זה יותר טוב, לומר ש
באחרית הימים יגיעו ימים שבהם האנושות תתמלא בתודעה אלוקית, וזה יהיה בגלל עם ישראל. והלכו גויים לאורך ומלכים לנוג הזרחך. מה זה האור הזה? זה הדעת, אבל לא הדעת של יובל הררי, ולא של ההיסטוריונים, ולא של המדענים הכופרים, שכופרים בקיומה של אלוקים ומעדיפים את הידע, את התכנון התבוני של IBM ושל העננים של IBM ושל מייקרוסופט על פני אלוקים. מדובר כאן והלכו גויים לאורך ומלכים לנוג הזרחך, הידע האלוקי, הנשגב של הבורא עצמו, לא של שום נבראים. הם צריכים היו לזכור שגם את התבונה שלהם ואת התכנון התבוני שלהם ברא אלוקים. אבל הם לא זוכרים את זה. וכנראה שהם נוצרו לבד. הם לשיטתם נוצרו לבד. ועכשיו הם יכולים לתכנן תכנונים תבוניים מצד עצמם, למרות שהם נוצרו באקראי. אבל זה לא נכון. יש מי שיצר אותם, את התבונה שלהם, ובסופו של דבר את היכולות שלהם, אבל הם כפויי טובה כלפי מי שברא אותם. ויהודי זה להודות. אתה קם בבוקר, מודה אני לפניך, המלך חי וקיים, שהחזרת בנשמתי בחבלה רבה, אמונתך דבר ראשון, אל תכחיש לא את אלוקים, דבר ראשון, ולא את נשמתך, ודבר נוסף, אל תהיה כפוי טובה, אלא דבר ראשון זה להכיר טובה לבורא עולם שברא אותך. אנחנו כיהודים כן צריכים להעלות את רמת התודעה של האנושות כולה, כדי שתהיה מודעת לסכנה ולניסיון הכיבוש של התודעה האנושית באמצעים טכנולוגיים. יגיע הרגע, דניאל, יגיע הרגע שבו עם ישראל שנמצא פה כרגע ויכבידו עליו את עולם. הרי הרייך הרביעי בחוץ לארץ ששולט פה, האילומינטי ששולט פה גם בארץ ישראל וגם ומכביד את עולו, ובצורה מתוחכמת, בצורה של רמאות, בצורה של הונאת הדעת ההמונים, כמו שעשה היטלר, כפי שאמרתי, שאלה אנשים לרכבות ואמרו להם שהולכים למחנה עבודה, הולכו למחנה השמדה. אבל למעשה, מה שקורה זה שמרמים את האוכלוסייה, מרמים את הציבור, ובסופו של דבר משתלטים עליו ומובילים אותו כצאן לטבח, במילים פשוטות. זאת לא מלחמה רק בחזית הפוליטית, שסדר עולמי חדש, ממשלה עולמית אחת, לא, לא, לא. זאת לא מלחמה רק של דת עולמית אחת ויצירת דת עולמית אחת שהיא הדת של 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 הסמך מם ומחיקת הדתות האחרות. זאת לא מלחמה כן של זאת לא רק מלחמה על כניעה כניעה לחזון העולמי. הם רוצים הרי ליצור חזון משלהם, יש להם חזון של איך להנדס את האנושות, ליצור זן אחר של יצורים. חזונו של נמרוד, מה? כן, לא רק הכרזת מלחמה על התכנון התבוני האלוקי והחלפתו והמרתו בתכנון תבוני אנושי והכרזת מלחמה על בורא עולם. זה המלאק. זה המלאק לכל דבר ועניין. והמלחמה היא נגד עם ישראל, נגד עם ישראל בעיקר, כי עם ישראל הוא ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, בו נמצא הידע. אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים, הם עמד הר סיני, אנחנו עמדנו ואנחנו העדים, אתם עדי נאום השם אני כאל, והידע האלוקי נמצא אצל עם ישראל. כשמי בקרבו. ולכן הידע של עמלק הוא ידע שהוא אנטיתזה לידע של מעמד הר סיני, של הידע האלוקי. כשהוא מוביל את המין האנושי, כולו אל, ב, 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 ברכבת המוות, משול תחתיות ומהירות ומאיץ במדרון. אתה שומע אותי, דניאל? למעשה אנחנו, העם היהודי, יש לו את הידע האלוקי ואת ההתחברות אל האלוקות, כי אתם עדיין נאום השם, ואני כן, אתה הורית על הדעת, כתוב במועד הר סיני, כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו. ואנחנו צריכים להאיר את האנושות כולה ולהילחם לטובת האנושות כולה כדי להציל אותה מידי כוחות הרשע שמשתלטים עליה. זה מה שאני תמיד אומר הרב,
מה שאני אומר, מה שמבדיל אותנו מן הגוי, אנחנו אותו דבר, בשר ודם, אותו מוח, אותו ג'ילי, אותו הכול. הדבר היחיד שהובדלנו לדעתי, כן? בגלל שאנחנו יודעים את שפת הקודש, נבחרנו לקרוא את התורה ולהסביר לעולם. בעצם מה הבורא רוצה מהעולם הזה. מה התכלית של כולנו? אז אנחנו, בעזרת השם, נכון, אנחנו בעזרת השם נעיר את העולם, נכניע את תרבות מצרים העתיקה שכרגע כרגע מנסה אנחנו נעיר את העם ואת העולם בזכות זה, חד משמעית מנסה תרבות מצרים שפרה ורבה כרגע ומנסה לכבוש עולם ומלואו, לרשת אותו עם G5, עם לוויינים בכל מקום בעולם, ובכלל להפוך את כל כדור הארץ למחנה ריכוז ואפילו מחנה השמדה. אנחנו, אנשים מתחילים להתעורר ברוך השם, ודבר ראשון שצריך לעשות זה להעיר את רוחם של בני האדם, מסיבה אחת, כי באמת באמת, אנשים שואלים אותי, אז מה הפתרון? אז מה הפתרון? אנחנו מדברים הרבה, אבל מה הפתרון? רבותיי, הפתרון הוא, אל תראי תולעת יעקב, כוחנו בפינו. אנחנו לא בחיל, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבקות. החוק תוכח את עמיתך. ולא תיסע עליו חטא, אבל אני רוצה לומר לך, יש למנצח מזמור לדוד, ינחה שביום צרה, כתוב, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר. הם קראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אני צריך לדעת דבר אחד, שבאמת אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, והפתרון הוא, שניתן לנו הקדוש ברוך הוא, זה במה שתלוי בנו, זה לעשות תשובה ולהחזיר בתשובה את עם ישראל, מהשקר התקשורתי והמניפולציות של פייק ניוז של התקשורת, שמאשימה את הקונספירטורים בפייק ניוז, אבל בעצם בוא נאמר במילים פשוטות, יוצרים הנדסת מוחות והשתלטות על האוכלוסייה בהנדסת מוחות, כפי שנותן להם. הנה, הרב, תראה מה שמותם. שלוש עדכונים, בשלושה ערים שונות, הילדים שנשלחו לבית ספר ותראו מה התוצאה. עדכון, הקורונה בישראל, אתר N12, גננת בגן ילדים בצפון תל אביב, חלתה בקורונה, 50 מילדי הגן נשלחו לבידוד. הלאה. בני ברק, תוצאות בדיקת הקורונה של סייעת בגן הילדים שנסגר אתמול חזרו חיוביות, 17 ילדים וחמש גרנלות נשלחו לבידוד. רחובות, מטפלת בהוסטל, בית חנה, הובחנה כחולת קורונה, 27 חניכים ושלוש אנשי צוות נכנסו לבידוד. מה הם מנסים לעשות פה עבר? כן, תראה, בוא אני אגיד לך דבר אחד, יש את החדשות כולם שומעים, אבל בוא אני אגיד לך מה שאני רוצה לגוע, זה תאר לך שמכניסים ID 2020, בוא אני אגיד את זה במילים פשוטות, אתה יודע שמשרד הביטחון דיבר על זה, שתהיה פעימה שנייה, וכבר באוגוסט תתחיל העלייה, אני מזהיר, מי שלא ראה טוב את הגרף הזה, אז כבר באוגוסט הם מתכננים את העלייה, וזה יגיע לפיק בספטמבר, וכמובן גם באוקטובר תתחיל הירידה, אבל עדיין זה ירידה מאוד, ממרום מאוד מאוד גבוה, מפיק מאוד גבוה, כך שעדיין בכל אוקטובר עד תחילת נובמבר, כיצד הם יודעים את הנתונים המדויקים הללו? זה מאוד מעניין הנתונים המדויקים הללו. איך יכולים לצפות את הפעימה השנייה? סתם אני רוצה לומר שאם באמת הפעימה השנייה הזאת לא מנסה להוביל עם פעימות אחת אחרי השנייה, אולי גם תהיה פעימה שלישית, אני לא יודע, אבל הנקודה היא שננסות להוביל על ידי פעימות ולהכריח את הציבור לחיישנים, לחיסונים, לשביבים, היא ברורה. ולאט לאט אנשים רוצים להגיע למצב שאנשים בעצמם ירוצו, או לנסות לשכנע את האנשים שבעצם מי שלא מתחסן הוא פושע, או מי שלא מקבל חיישן אז הוא יכול להיות מפגע, וליצור מצב שבו בסופו של דבר, אבל אני אגיד לך דבר אחד, אני לא יודע אם שומעים אותי רבנים, אבל כדאי שישמעו אותי גם רבנים. אני אגיד לך דבר אחד, עצם השביב הזה, שעליו יש שם אנזים של לוסי רייס, של הסמך מם, שהוא מפעיל את הנקודה הקוונטית, זה כאילו לקבל פלומבה, חתימה, אתה שייך לשטן. כאילו אנחנו מנחסים אותך
לחילותיו של הסמך מם. אבל תבינו שהשביבים האלה הם אלקטרונים, והם פועלים גם בשבת. ולמעשה זה גוף זר אלקטרוני שנכנס לגוף האדם, והוא אסור בשבת. המטרה שלהם זה לקדם את האג'נדה ה-21 יותר מהר, כי לאחרונה, אתה יודע, אחרי שחתמו ב-1992 מדינות העולם על האג'נדה ה-21, של דילול האוכלוסייה העולמית וקידום של ממשלה עולמית אחת, הם החליטו עם אג'נדה 2030, כן, 2030, לזרז את התהליך. מה שאתם רואים פה זה ניסיון על ידי קורונה וירוס ו-COVID-19 וכל הטכנולוגיה המתקדמת עם G5 וכו', לזרז את התהליך כדי להגיע לסדר עולם מחדש. ולשליטה דיגיטלית וכו' וכו' וכו', ועוד ועוד ועוד. אני רואה בזה עבודה זרה. אני רואה בזה חילול שבת. אני רואה בזה תו החיה. מה זה תו החיה? זאת אומרת, כן, הם בעצמם מבחינתם מסתכלים על זה כעל תו החיה. אנחנו לא, חס וחלילה, אנחנו לא מאמינים במה שמאמינים הנוצרים ולא כלום, אבל הנקודה היא שהם בעצמם נוצרים, כאילו הם באים מרקע נוצרי. הם מסתכלים על זה בצורה, לפי האמונות האפלות והאליליות שלהם. אז הם רואים בכך כאילו חתימת בני אדם ב, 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 באמונתם הכוזבת. עם ישראל צריך להתאחד ולהתנגד רוחנית, כי יש בזה, צריך להשוות את זה לעבודה זרה, צריך להשוות את זה לכפירה, צריך להשוות את זה לחטא עץ הדעת טוב ורע, שאנחנו לא רוצים לאכול ממנו. אני יכול לומר לכם שבאמת, ממש כפי שאני רואה, אני לא רואה בשטח, כשאני מסתכל בשטח, אני לא רואה פילוג בין דתיים לחילונים, לחרדים, אני לא רואה את זה. אני רואה שבשטח רוב עם ישראל מאמין, ויש סולידריות שאם היא נובעת מהשטח, היא סולידריות של עם ישראל שימצא בצרה ומתאחד מצד עצמו. אבל התקשורת מציגה את הדברים אחרת, עם אג'נדה של רומא, של הפרד ומשול. היא מקבלת הוראות מגבוה, אני כנראה מה-CFR, ולא יודע מאיפה, עם אכיפה של ה-CIA. אני רק רציתי לומר שמה שאני, לתת לכם טיפ-טיפה כיוון אחר. פרופסור יובל הררי בהרצאה שלו אומר, אני היסטוריון, מה אתם חושבים? אתם רוצים לחזור אחורנית? לאן אתם רוצים לחזור אחורה? אין לאן לחזור, ההיסטוריה לא חוזרת. ודבר שני, תאמינו לי, זה לא פאן, זה לא כיף לחזור חזרה בהיסטוריה. זה נכון שזה לא פאן ולא כיף לחזור להיסטוריה הכושלת של הגלות של אחרי החטא של האדם הראשון. אבל זה כיף לחזור לגן עדן מקדם, אחרי תיקון החטא של האדם הראשון, זה שמקיימים תורה ומצוות ולא מטפלים בבעיה האנושית עם טיפול סימפטומטי, אלא עם טיפול סיבתי, טיפול שורש, תיקון החטא שמחזיר אותנו חזרה לחיבור עם הבורא, ולחיים טובים יותר של וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר בץ ורקע בקר יאכל תבן, ולא יישא עוד גוי חרב אל חרב ולא יבדו על מלחמה, ונכון יהר בית השם, נישא בערים ונכון מגבעות, ובולה מוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מכל פנים. צריך להבין שלא מדובר על חזרה לעבר פרימיטיבי, אלא לעבר הרבה יותר אינטליגנטי מכל הקדמה שעליה מדברים היום, ואני אסביר את מה שאני אומר. אדם הראשון בגן עדן לא היה צריך לוויינים, הוא לא היה צריך מטוסים, הוא לא היה צריך מחשבים, הוא לא היה צריך את כל הקדמה הזאת. למה? מסיבה אחת, כי האדם עצמו היה האיכות, הוא היה הנביא שראה מסוף העולם ועד סופו. הוא, אם הוא רצה להיות במקום אחר, הוא היה במקום אחר. הגוף שלו לא היה גוף אחור מחומר שיש בו מוות. הוא היה גוף יותר ספירטואלי, גוף של אור. ולמעשה, אם הוא רצה להיות במקום אחר, הוא היה במקום אחר לפי רצונו. האדם, אחרי שהוא גורש מגן עדן, האיכות לא הייתה בפלדה, לא הייתה במתכות, לא הייתה בשביבים, לא הייתה בסיליקון. היא הייתה באדם עצמו. האדם נברא שלם, עם בחירה חופשית, אבל שלם.
אם הוא לא היה בוחר רע, הוא היה חי לנצח בגן עדן מקדם. לא היה רע בבריאה. החיים היו חיים אחרים לגמרי. אין סיבה שמה שהוא רוצה לא יקרה, כי הרצון שלו תואם את הרצון האלוקי. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב לנבראיו, זאת אומרת שמה שירצה האדם יהיה. אם הרצון שלו זורם עם הרצון האלוקי, תואם עם הרצון האלוקי, ולא סותר אותו, לא מהווה אנטיתזה לרצון האלוקי. ברגע שהוא חטא והרצון שלו סותר את הרצון האלוקי, אז כבר הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול לתת לו להישאר בגן עדן, לאכול גם מעץ החיים, ולהישאר מעוות לעולם. קודם כל שיצא מגן עדן, שיתקן את עצמו, ואחרי שהוא יתקן את עצמו, ויתקן את חטא צדעת, כן, ולא יזרום איתו לאבדון, כי עץ הדעת טוב ורע, בסופו של דבר בקצה האחרון שלו הוא רק רע. אלא פשוט מאוד, הוא צריך לתקן את עצמו ולחזור, אחרי שהוא מתקן את חטא עץ הדעת, למעשה יבול המוות לנצח, הוא חוזר חזרה לגן עדן ויכול לאכול מעץ החיים וחי לעולם. ואני רוצה להסביר את זה רגע כך, תראו, כפי שאמרתי, האדם הראשון גורש מגן עדן. האדם הראשון גורש מגן עדן. כשהוא גורש מגן עדן, פתאום היה חסר לו, למה חסר לו? למה חסר לו? אם האדם הראשון לא היה חווה חוויה שלמה של חיים, אז הוא לא יודע שחסר לו. הוא לא יודע שחסר לו מיקרוגל, הוא לא יודע שחסר לו מטוס, כדי להגיע למקומות שהוא לא יכול להגיע אליהם, או חסר לו... לא היה לו תחושה של חוסר. הוא היה חי כמו כל בהמה אחרת, כמו כל חיה אחרת, שזה טבעה, כך היא חיה. אלא מה? שזה לא... האדם שגורש מגן עדן, תשימו לב, אם אתם נכנסים למוזיאונים בניו יורק או כל דבר, אל תיכנסו, אני כבר אומר לכם, אין מה לצאת מארץ הקודש. אבל אני הסתובבתי לצערי, וראיתי שבכל מקום שאתה מגיע, מוזיאונים, במנהטן וכל מיני מקומות אחרים, תמיד תמיד אתה רואה ציירים ואומנים שמציירים את גן העדן האבוד, איזה חזרה וכמיהה לאיזה חיים אידיאליים, לאיזה גן עדן מסתורי, לאיזה שער אבוד, שמאיפה האדם מרגיש ככה? למה הוא נחשף למשהו מסתורי שמעבר אליו? כי האדם חי חוויה של חיים וחי אותם בגן עדן מקדם חוויה של שלמה, והוא מתגעגע אל החיים השלמים האלה שחסרים לו, ולכן בכלל יש ביכולתו לדמיין מתוך החוסר הזה כיצד לייצר ולהמציא דברים. אם לא, הוא לא יכול לחווה חוויה כזאת, הוא לא יכול לדמיין, הוא לא יכול לחווה חוויה של חוסר, ולא היה מתחיל לדמיין ולנסות להמציא לעצמו את החוסרים שלו, פשוט היה חי כמו בהמה אחרת. בלי קדמה ובלי ציוויליזציה ובלי זה. אבל שימו לב, הקדמה והניסיון לפתח את החוסרים שיש לו, הם נובעים מדבר אחד. זה כמו גשר שנמצא בעיר חלם, ויש בגשר הזה בור, והתכנסו חכמי חלם אחרי שראו שכל מי שנוסע לגשר נופל בבור למטה לגשר ומקפח את חייו, והחליטו לבנות בית חולים למטה בגשר, שכל מי שיפול, ייפול ישר לחדר מיון. זה מה שעושה הקדמה. למעשה, אם אנחנו היינו מבינים שזה טיפול סימפטומטי לבעיה האנושית, ולבעיית החוסר, ולבעיית החוסר שלמות שיש בבריאה, אז זה טיפול סימפטומטי. זה כמו שמי שהולך לרופא, מבקש ממנו, כואב לי הגרון, אז הוא אומר לו, קח פרוגרון, כואב לי הבטן, אז הוא אומר לו, טוב, קח פרמין, כנראה יש לך בחילות והקאות, קח פרמין, יש לי כאבי ראש, טוב, קח אקמול, או אדוויל, והוא נותן לו כדורים, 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 טיפול סימפטומטי בסימפטומים, הוא לא הורג את החיידק. התורה הורגת את החיידק, היא נותנת במעמד הר סיני רצפט מרשם רופא שהורג אנטיביוטיקה, שהורג ישר את החיידק ומחזיר אותנו גן עדן מקדם. באים אנשי הקדמה והטכנולוגיה שכל כך כל כך מתמכרים אליה,
הופכים אותה ללילות. אתם יכולים לראות את זה הרבה פעמים, אני יודע מה, על כל מיני פרסומות באוטובוסים מהערים הגדולות, איך שפתאום איזה יפני ככה שם את הידיים שלו בתפילה לפני איזה מחשב, וכאילו עושה את משמיע את הצליל של היוניברס שמשמיעים הטיבטים, כאילו וואו, זה סגידה ממש לטכנולוגיה. בסופו של דבר מדובר באמצעים, הם הפכו את האמצעים למטרה. סילקו את אלוקים במרכז הבריאה ושמו את האדם במרכז. הנקודה היא שלכן הם מגיעים לתכנון תבוני אנושי ולא תכנון תבוני אלוקי, ומסלקים כביכול את התכנון התבוני האלוקי. אומרים, לא, לא, זה היה באקראי, זה המקרה העיוור של הטבע יצר אותנו, וככה האבולוציה התפתחה, אבל עכשיו אנחנו נעשה תכנון תבוני של IBM, של העננים, של מייקרוסופט, אנחנו נעשה תכנון תבוני, נהנדס את האנושות על ידי שביבים ועל ידי פריצה של גוף האדם עצמו. ונשלוט על החיים ועל היצירה, ונפקיע את זה מידי כוחות על עליונים, ונשלים להשתלט על זה בעצמנו. רבותיי, זה נמרוד. זה נמרוד. זה נמרוד. זה אכילה מעץ המרד. זה עץ, חטא עץ הדעת, וזה אפילו לא עץ, חטא, עץ הדעת טוב ורע, אלא כרגע זה חטא, עץ המוות, כי זה החלק של המוות, כי אנחנו מגיעים כבר לרייך הרביעי. זה כבר לא, אפשר ליהנות כן, אפשר ליהנות מזה, וואו, איזה יופי. אז אפשר ליהנות מטכנולוגיה, אז אפשר להשתמש בזה ככה וככה וככה וככה, אבל זה הפיתיון, עץ הדעת טוב ורע. יש לזה צדדים טובים גם כן, יופי, אבל יש לזה גם צדדים שליליים. אבל שימו לב, עכשיו כבר הצדד השלילי תופס את התאוצה, הוא כבר מגיע לקראת קיצו וסופו, ומוביל לסופה של האנושות. אני לא רוצה להעלות אתכם, אבל אני מרגיש קצת כשאנשים שואלים אותי מה צריך, אז עוד פעם צריך להתאחד. מה צריך? רגע, אבל להתאחד זה לא דבר פרקטי, זה דבר פרקטי. להתאחד. עם ישראל לחזור לזהות שלו. לחזור, תשובה, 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 זה לא מילה גסה. אתם יודעים מי הפך את זה למילה גסה בחברה הישראלית? בושה אוכלים על זה התקשורת. זה הסתה. זה הסתה נגד הזהות היהודית. אז אני אומר לכם חד משמעית, תשובה, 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 זאת המילה, מילת הקסם של הגאולה, שתשוב, היי, להחזיר את, בהיברעם, אל תקריא בהיברעם, אלא באברהם, בהיברעם, אומרים חז"ל. להחזיר את ההי האחרונה של שם הוויה, להתחבר ליוד כבב, ולחבר את הברואים לבורא. כי כשאנחנו מתחברים חזרה, אז זה כל הכוח שלנו. משם כוח האחדות שלנו, זה כוח אחדות אלוקי, הוא פתרון. הוא פתרון. אף אחד לא יכול לעמוד בזה. אלה ברכב, אלה בסוסים, אנחנו שם השם נזכיר, הם הקראו ונפלו ואנחנו קמנו להתעודד. אבל אם אנחנו מנותקים מהבורא, לא מתחברים אליו, לא מתאחדים סביבו, כי איך אנחנו אומרים בכל תפילה ותפילה, שלוש תפילות ביום, ברוך אתה השם גאל ישראל, הוא הגואל. אז אם אנחנו לא מחוברים אל הגואל, אל הגאולה, אל הגואל, אל אלוקים, אין לנו מה לחפש, אנחנו מנוצחים. ואם אנחנו מחוברים אליו, אז מי ינצח אותנו? מי ינצח אותנו? אין מה לנצח. מה שצריכים לעשות זה להאיר את עיני הבריות, איך אומרים, אל תראי תולעת יעקב, כוחנו בפינו כמו התולעת שמחרסמת ומחרסמת, אנחנו כוחנו בפינו, ושימו לב, כשמלך בלק, מלך מואב, רצה להכניע את ישראל, הוא לא יצא איתם למלחמה, הוא ידע שכוחם בפיהם, ברר מה הכוח שלהם, היה חכם, ברר מה הכוח שלהם, והוא אמר, טוב, אז אני אקח מישהו שיש כוחו בפיו, ולקח את בלעם לקלל. אבל הם היו חכמים בימי קדם, הם ידעו שיש פה כוחות נסתרים, הם הכירו את הידע האלוקי, אז הם רצו לקחת את בלעם, שיש לו ידע גם כן, מסתרא אחרא, כוח בפיו. מסתרא אחרא, ולנסות להעמיד את זה, זה מול זה. אבל כפי שאמרתי, הקדוש ברוך הוא הפך את הברכה, את הכללה לברכה. ולמה? כי אנחנו מחוברים אליו. ברגע שאנחנו מחוברים, הכללה הופכת להיות ברכה. אז הנחש אפילו בעצמו
מקיש את האלה ברחם כדי שהיא תוכל ללדת את הגאולה. אני רק רוצה להדגיש לפניכם נכון, יש פה מהלכים שהמשיכו הלאה. אני לא... יש פה סכנות. הסכנות שיכולות להיות הלאה זה אחרי שמלכת אנגליה אמרה את מה שהיא אמרה של הפרדה מילדים, ואתה שואל את עצמך, רגע, רגע, מתי היא אמרה את זה? כבר אנחנו כבר לקראת חזרה לשגרה, היא אומרת את זה. אז זה מפתיע. ופתאום בנימין נתניהו תורם הרי 60 מיליון דולר למאמץ נגד קורונה, אחרי שזה כבר כמעט מסתיים, אחרי שכאילו חוזרים לשגרה. לא, אולי, תהיה פעימה שנייה, בגלל האולי הזה אתה משקיע 60 מיליון דולר, ולאן זה מגיע? לחברת סטארט-אפ ישראלית שמייצרת שביבים. זאת אומרת, מה אתה, אז אתה לא מבין שזה, אתה בטוח שהולך להיות פעימה שנייה. זה הולך לקראת. אני לא יודע אם שמעתם על דוקטור רשיד בוטר, שדיבר על חוק 6666, שהוצג בקונגרס, לא שזה עדיין לא חוק שעבר, אבל זה הגשת הצעת חוק בקונגרס. מדבר על זה החוק הזה, תראו, יש מי שרוצה לומר שהחוק הזה הוא לא כמו שאומר דוקטור רשיד בוטר, אבל אני הייתי אומר שאחרי ששמעתי את מלכת אנגליה, כדאי מאוד באמת לחשוש שאולי הוא כן צודק. אני אגיד לך גם למה, מסיבה אחת, כי בעיקרון, הרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל אמריקה, זה לא בדיוק אמריקה. מי שיודע מה זה אמריקה, יודע שאמריקה זאת חברה, שקוראים לה אמריקה. ושהבעלות של החברה הזאת זה מלכת אנגליה. ונשיא ארצות הברית בסך הכל מנהל החברה. יכול לפטר אותו גם. צריך לדעת שהדברים הם נסתרים והם מסתירים אותם מעיני הציבור. ואני יכול לומר לך שברגע שמלכת אנגליה אמרה כזה דבר, והיא מראשי, ראשי, ראשי, הטופ, טופ, טופ, היא לא איזה זקנה... נחמדה. כן? כשהיא מדברת על הפרדה בין ילדים לזה, אז צריך כן לחשוש לזה. אני לא אומר שזה קורה כרגע וזה לא יקרה כרגע, אבל יכול להיות שאחרי פעימה שנייה או שלישית או לא יודע, או רביעית או לא יודע כמה, הם ינסו להוביל לשם, להפרדה בין ילדים לבין הורים. זאת הצעת החוק שכבר רוצה, כן? מטרתה להיכנס לתוך הבתים הפרטיים ולהראות מה מצב, לראות מה מצב ההורים. אם אחד מההורים משתעל או חולה או נראה להם לא, הם יעשו בדיקה. אני רק רוצה להזכיר לכם שגם הבדיקות עצמם הן מדביקות. והבעיה היא יותר מזה, אתה שומע אותי דניאל? כן, שמי אני שלקח... אני בעלב, אני מקשיב לזה ואני מנסה לדמיין את הדבר הזה ברור, שקציור. והבעיה היא שמי שלוקח... למשל, חיסונים, למשל חיסון שפעת. הרבה פעמים אנשים כשלוקחים חיסון שפעת נדבקים בשפעת. וגם עכשיו כשדיברו על הניסוי האחרון בארצות הברית כדי למצוא פתרון לקורונה, אז מה הם עושים? לוקחים מינון נמוך של קורונה, כן? ומזריקים את זה לאנשים שהתנדבו תמורת תשלום להיבדק או לעשות את הניסוי הזה. במינונים נמוכים, כמו שאנשים שהחלימו מקורונה, הם הצליחו להחלים מזה, אז נותנים להם מינונים נמוכים, כדי שכביכול הגוף יוכל לפתח נוגדנים, או להתגבר, או כל דבר אחר. ויש סיכוי שהם יחלו במחלה. עכשיו תראה, הנקודה היא ככה, שהרבה פעמים אנשים שמקבלים חיסון, אם הם יבדקו אחר כך בבדיקה הכוזבת הזאת, אז הם יתגלו כחיוביים. אז גם חיסונים אחרים, בסופו של דבר, אם מקבלים אותם למשל חיסון נגד שפעת לקראת החורף או לקראת אוגוסט, כן, ספטמבר, לקראת החגים, הרבה אנשים יקחו בדיקות נגד שפעת, ואז מה שיקרה זה שבסופו של דבר הם ימצאו חיוביים כשיכנסו אליהם לבתים לבדוק. אתה מבין מה שאני אומר, דניאל? אני מבין אותך, תקשיב. זה לא אנושי הדבר הזה, זה לא אנושי אני. ומה שקרה, משתמשים בבני אדם, זה לא נקלט. אני יודע שזה קורה, אני יודע שזה נהיה, אני יודע שזה בא אלינו, אני יודע הכל.
אבל קשה לי להקל את זה במוח, זה לא... זה כל כך מכעיס אותי, הרב, אתה לא... כן. תראה, ברגע שהפרידו, ברגע... אני כזה שוואלה... לא יודע, אתה כאילו אם היו לי, אנשים היו לי ילדים, טוב, דניאל, בוא נדבר, אתה יודע, אני, מה שאמרתי לך, הדיבור של משרד הביטחון, זה כמו ששודר בכאן 11, הם העלו את זה בעצמם, זה בחדשות, זה לא שאני העליתי את זה, ופה אני שואל את השאלה איך בדיוק משרד הביטחון, אני שאלתי את עצמי כמה שאלות, לא אחת, כן, גם כן, תאר לך שבהם מפרידים ילדים, אז מה שעשינו הם שביבים, מישהו, וגם לפי ההחלטות, הרי בזמן חירום, הם לא שואלים שאלות, זה החוק, הם לא ישאלו שאלות, יהיה להם מותר לעשות ניסויים על בני אדם, ניסויים, לא פתרונות, טיפולים בזמן חירום, לא ישאלו אותך אם לטפל או לא לטפל, ישאלו אותך אם לעשות ניסויים בבני אדם, אז יש לך לפי החוק, מותר לעשות ניסוי בבני אדם, אתה חוקר, כן, ניסויים בבני אדם בזמן חירום, אתה מבין? אז שימו להם שביבים, מה השאלה, לדור הצעיר, כדי שהעולם החדש ייראה אחרת. הדור הישן כבר ימצאו הרבה פתרונות אחרים, יש להם הרבה כיוונים. אז זה חוק 666, מעניין גם המספר שלו, וכמובן ש... זה 4x6, כן? המטרה שלו היא גישה ויצירת קשר עם כל אדם על מנת לאתר נשאי קורונה כביכול, כן? זה Trace Act, ככה זה נקרא, זה ראשי תיבות, Trace Act זה ראשי תיבות של Testing, בדיקות, Reaching, כן, להגיע לאנשים, and Contacting Everyone, ויוצרים קשר עם כל אחד. זה ראשי תיבות, Trace Act, T זה Testing, R זה reaching, end זה ה-A של end, כן? ו-C זה contacting, E זה everyone. אתה מבין? כל אחד. לא משהו מהתורה שלנו, לכתוב בראשי תיבות. אתה מבין? בטח. אני חושב שמהתורה זה באמת, כל הדברים. השאלה איך משתמשים בזה, זה עץ החיים או זה סם המוות? אצל האנשים האלה זה סם המוות. בודקים, מגיעים, יוצרים קשר עם כל אדם, עם כל אחד. את החוק יזם בובי רוש, נציג הדמוקרטים מאילנוי. הם העלו והכניסו את הצעת החוק בקונגרס. עכשיו אני אגיד לך משהו בעקבות ההשפעה של מכת אנגליה, אני מעריך שבסופו של דבר חוק כזה יעבור. הם הולכים להתחיל את זה באופן ניסיוני במחוז ונטורה בקליפורניה. אבל זה יגיע אחר כך לכל מקום בעולם, וכפי שמזהיר דוקטור ראשית בוטר, הוא אומר, זה מתחיל פה, אבל תבינו, זה יגיע לכל מקום אחר בעולם. מכת אנגליה לא מדברת רק על מחוז אחד, מחוז ונטורה בקליפורניה, היא מדברת אל העולם, כן, אחרי 40 שנה שהיא לא דיברה פוסט-תמה הזאת. באופן בסיסי, החוק הזה מאפשר לאנשים מטעם השלטון להיכנס אליכם הביתה, ואם אתם משתעלים, או שמישהו במשפחה שלכם משתעל, או שיש לו למי מכם שפעת, או כל דבר אחר, שהם יקבעו, זה יראה להם שיש לכם נגיף COVID-19, או קורונה וירוס, אז בלי קשר לאם נבדקתם כבר או לא, ומה היו תוצאות הבדיקה, כן, הם יבצעו בדיקות באנשים, וכבר לא צריך לומר לכם שהבדיקות, כפי שאמרתי, לא בדיוק הן סלקטיביות, אפשר לבוא ולפרק חברה, אם רוצים לפרק את החברה החרדית, אז אין שום בעיה, אז פשוט שם אפשר לומר משהו. אבל רק תזכרו שכבר הראו שהבדיקה הזאת יש לה אחוז גבוה של זיהוי כוזב, כוונה שגם אם אין לך הקורונה, אז היא תראה כאילו יש לכם, כאילו אתם כן נגועים. זה דבר שצריך לדעת אותו. למשל, מאיפה אנחנו יודעים את מה שאנחנו אומרים? למה אני אומר את זה? זה לא דבר שאנחנו יודעים אותו מהיום. לפחות אני, בוא נאמר, אני יודע את זה מאותו דוקטור, כן, אבל אני אומר, הוא טוען שאנחנו לא יודעים את זה מהיום. את זה אנחנו כבר יודעים ממחקרים קודמים שנעשו ממש ב-84, וגם לאחרונה ב-2018. אנשים שלא היה להם נגיף קורונה או COVID-19, אפילו בבדיקת חתולים, שאף פעם לא נחשפו לנגיף קורונה, המציאו חיוביים בבדיקה. אם קיבלו חיסונים נגד שפעת, אז ממילא הם כבר נמצאו חיוביים בבדיקה. ישנם הרבה חיסונים אחרים שאנשים קיבלו, ואין לנו מושג, כן, אם אנשים
שייבדקו אם מצאו חיובים, זה לא ידוע, אנחנו כן יודעים לגבי בדיקת שפעת, כן, חיסון נגד שפעת, כי זה מאוד מאוד דומה לשפעת קורונה ויירוס, כן? אז בוא נאמר שלפי הבדיקות, הנקודה היא שיש סיכוי שהם מצאו חיובים, הם ייבדקו ויטענו שיש להם קורונה. כמו שהתקשורת טענה על הרבה מקרי מוות סתמיים אחרים שלא היה להם שום קשר לקורונה, שהם בעצם קורונה כדי להגדיל ולנפח ולהפחיד ולהכניע את הציבור שכנוע וצייתן ויובל, 3 נקודות. הסיכויים שהם ייבדקו ויימצא חיובי, כמו שאמרתי, זה גבוה, אפילו אם אין ילדים, אבל אם יש ילדים, אז כמובן צריכים להגן על הילדים מפני ההורים, או צריך לקחת את האדם הזה, שאפילו אין, לקחת אותו לבידוד, לכו תדעו. זה יכול להיות סבא, סבתא, זה יכול להיות כל מיני דבר אחר. אין ספק שמדובר בהרמה, מפני שאם אתם בבידוד בבית, אז בואו נשאל שאלה פשוטה, הייתם עם הילדים שלכם בבידוד? כן? נכנסתם לסגר, הייתם עם הילדים שלכם בבידוד? אז מה הסיכוי שהם לא נדבקו לפניכם? נגיד שבאו ומצאו, אז הם כבר נדבקו. אז מה עכשיו להפריד את הילדים ממי? מההורים? שהשתעלו? יכול להיות שהשיעול לא קשור בכלל לקורונה? כן, סתם, אדם משתעל. חסרים סיבות להשתעלות שהם לא קורונה? אנחנו... היום הכל קורונה, היום כואב לך האצבע, אשמים כקורונה היום. לכן אם הסיכוי שהילדים כבר נחשפו וכבר נדבקו ב-99.99999, אז אין סיבה טובה להפריד ילדים מההורים, אלא אם כן יש מטרות אחרות, ואני רוצה להגיד לכם לאן זה יכול להגיע, זה יכול להגיע לעוד הרבה מקומות רחוקים. לא דיברנו, ודיברנו כבר על סחר בילדים שמלכת אנגליה ושני המכשפות הגדולות בעולם, שזה הילרי קלינטון ומלכת אנגליה, שני המכשפות הגדולות. שעוסקות ב-child trafficking. ומה עם בעלה של, איך קוראים לו? נשיא השחור הזה, נו, איך קוראים לו? טראמפ, לא טראמפ, זה שנה מאה. אתה מדבר על הקוף. אובמה, זה הוא נשיא לגבר, זה מי שאובמה זה גבר לשעבר, אני אמר לך. אני דיברתי על... זה לא, אנחנו לא קוראים לו אובמה, זה או בהמה. כן, תראה, אפשר לדבר מפה ועד להודעה חדשה, יש הרבה דברים, אבל אני אגיד לך רק דבר אחד, שבאמת אנשים לא מודעים. אתה יודע מה מחליט אותי הרב? אתה יודע מה הכי מחליט אותי? מה? לחשוב שגדלנו על טלוויזיה, לחשוב שגדלנו על חדשות, על פוליטיקאים ועל כל אלה, אולי יש חלק מהאנשים אפילו שהריצו את האנשים האלה, והיום כשאתה מגלה שהאנשים האלה בעצם זה החיצונים בלבוש אדם. תראה, אתה לא יכול לומר את זה על כולם, זה לא... אבל זה לא כולם כך, בוא תהיה מסויג בדבריך, כי יש הרבה אנשים שבאמת הם לא קשורים לכל המערכות הללו, והם נמצאים שם, ויכול להיות ש... חלק מהם מנצלים, וחלק מהם, יש גם חלק מהם שהם כן ערניים ולא פריירים. אבל בוא נאמר שאנחנו לא נשב על כיסא של ריבונו של עולם לדון כל אחד ואחד, שכל אחד יעשה את החשבון שלו, או כל פוליטיקאי, או כל משורר שכותב מה שהוא כותב, או כל עורך דין שנלחם מאיזה חזית שהוא בוחר להילחם, או כל שופט בפרקליטות או בפרקליטות שבתוך הפרקליטות שבחר לשפוט משפט כזה או אחר, הוא ייתן את הדין, יעמוד לפני בורא העולם, יש דין ויש דיין. אני רק רציתי לומר לכם, כן, רבותיי, שימו לב. יש, אנשים לא יודעים, אבל אולי נגיד את זה במילים פשוטות, יש דבר כזה שנקרא סדר עולמי חדש. הפרויקט הזה מנוהל על ידי אנשים חזקים ויותר בעולם, אליטות, אותם אנשים שמנהלים את הנשיאים, את מערכות המשפט, מערכות הבריאות העולמית, את הכלכלה, את החינוך, את האקדמיה, את המאמרים הממומנים, את התקשורת ועוד. הם אחראים על הכל ורוב הציבור לא מכיר אותם ולא מודע לקיומם. בשנת 1992 הם החליטו להוציא לפועל תוכנית כלל עולמית שמטרתה היא שליטה באנושות כולה ועצירת קצב ההתרבות של המין האנושי לטובת שמירה על הטבע והעולם שלנו. הם רוצים להחזיר לטבע כמה שיותר שטחים ואדמות ול...
לאסוף את בני האדם לתוך הערים הגדולות כדי ליצור איזונים אקולוגיים, להחזיר לאימא הטבע. אגב, המקומות האחרים יהיו סגורים לבני אדם, מקומות הטבע יהיו חסומים, ושלא נהרוס את הטבע ונקלקל אותו, ננצל אותו חס וחלילה. התוכנית היא להפוך את כל העולם למדינה אחת, עם ממשלה, ממשל אחד, משטר צבאי אחד, דת אחת, מערכת משפט אחת, וכולם יהיו אזרחים כבולים כמו בסין, ואף יותר מזה, מכיוון שבסין זה רק דיקטטורה דיגיטלית, אבל אם אתה זוכר שדיברתי על זה, הידע הזה עלול להגיע לא רק לממשלות, כן? אלא עלול להגיע, שים לב, לאליטות, ובוא אני אגלה לך סוד מה שיובל, פרופסור יובל הררי לא יודע, ואולי כדי שהוא ישמע את ההרצאה הזאת, ושזה כבר הידע הזה הגיע לאליטות. ואין מה להידיין, הוא מדבר על זה שאולי אנחנו נשב לעשות רגולציה של הידע הנורא נורא קריטי הזה, שאם חס וחלילה יגיע לידיים הלא נכונות, הוא כבר הגיע לידיים הלא נכונות. כן? זה לא רק שתאגידים יודעים עליך הכל, זה לא שרק תאגידים יודעים עליך, את כל הידע הביומטרי והביוטכנולוגי, אלא פשוט הידע הזה כבר, הרי מי זה IBM? מי זה IBM? מי יצר את IBM? זה אותו אחד מהגרמנים שהגיע במבצע פפר קליפ ב-1955, בתקופתו של טרומן, והחליפו לו את השם, ונתנו לו ג'וב, והוא הקים את חברת IBM. השקפת העולם שלו היא אוגניקה, זה דילול האוכלוסייה. הגרמנים הנאצים, לטענתם במשפטי נירנברג, טענו סליחה, תורת היוגניקה שאנחנו מדברים עליה ודילול האוכלוסייה ממומנת מארצות הברית. וכפי שאמרתי, אמא של ביל גייטס עבדה ב-IBM. ו-IBM נדבק במחלה הזאת של תורת היוגניקה, ומאז הוא לא הפסיק לדבר על זה, על, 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 על וירוסים, ועל וקסין, ועל ייצור וקסין, והצורך בדלל את האוכלוסייה, ועומד על הבמה ומדבר על זה. למה? מכיוון שאמא שלו עבדה ב-IBM, וזאת הייתה, זה הרוח של מי? של אותו גרמני שהקים את IBM. אז עוד פעם, כפי שאמרתי, המערכות הללו, שגם של IBM וגם של מייקרוסופט, כבר נשלטים על ידי האליטות. אין פה דיון שצריך לפתח כמו שאומרים ולעשות רגולציה לידע, ומי ישלוט בידע הזה ומי שישלוט בו, אם יהיו מעטים שישלטו בזה, הם יוכלו להנדס ולשלוט בחיים של אנשים. זה כבר הגיע אליהם, אין פה דיון, אדון פרופסור יובל הררי. כן, אז קיצור, המערכות האלה, בוא נאמר, בוא נאמר לגבי הממשלה הדיגיטלית, מי שלא יהיה בסדר, כמו שקוראים, או לא יפעל לפי ההוראות, אז יסומן באדום, או יקבל נקודות, פחות נקודות, פחות נקודות, הוא לא יוכל לנוע בחופשיות, הוא לא יוכל לצאת לטייל, הוא לא יוכל לצאת לעלות על הרכבת, הוא לא יוכל להזמין כרטיסי טיסה, כן, לנוע בחופשיות בשום מקום, ישאלו ממנו על זכויות האדם הבסיסיות ביותר, הוא לא יכול לקבל הטבות מהממשלה וכולי. כל מנהיגי העולם הסכימו לקבל את זה, כאשר חתמו על אג'נדה 21 באומות העולם בשנת 1992. בשנים האחרונות הוחלט לזרז את התהליך של האג'נדה הזאת, והיא עודכנה, כתוצאה מכך נכתבה אג'נדה 2030, שמטרתה היא לשדרג ולהאיץ את התהליכים, כן? ולהספיק הכל בין השנים 2030, 2020 עד 2030. למעשה יריית הפתיחה כבר מאחורינו, קורונה ויירוס התחילו כבר. מה אתה אומר? כן. מה המטרות? מטרות ברורות. ממשלה עולמית אחת, מטבע דיגיטלי אחד ללא מזומן. שנייה לרגע, אני חייב, יש פה מארצות הברית שיחת טלפון, אני פשוט מנתק אותם, אין לי ברירה, אני באמצע שידור. מטבע דיגיטלי אחד ללא מזומן, בנק עולמי אחד, צבא עולמי אחד, משטר עולמי אחד, דת עולמית אחת. בדיוק. חובת חיסונים אני סליחה לא רוצה להעלות אתכם, אבל אני אומר לך כך, מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. לא חובת חיסונים לאוכלוסייה כולה, מזכורת בסיסית אחת לכלל האוכלוסייה, הטמעת קרדיט חברתי כמו בסין, התקנת שבב אלקטרוני בכל אדם בעולם,
פיקוח וניטור של מערכת הקרדיט החברתית על ידי טכנולוגיה סלולרית בדור 5, הסוף לחקלאות הפרטית, כל המזון יהיה בפיקוח של ממשלה אחת עולמית, ריכוז אוכלוסייה בערים הגדולות כדי לתת לאימא הטבע כפרה עליה את השטחים, את האדמות, כדי שלא נפגע בה. ואני רוצה להגיד לך דבר אחד, אנחנו נצטרך יום אחד להקיא את הרייך הרביעי הזה ואת השיטות הגסטאפו האלה ולרוץ לטבע ולחיות מחדש ולבחור האם אנחנו רוצים לחיות תחת תחת מחנות הריכוז הללו, תחת מחנות ההשמדה הללו, או לברוח אל הטבע ולחזור לבורא עולם. אני עוד שבועיים רוצה שבת בטבע, הרב, אני אעשה איזה פרויקט עכשיו, מוציא את העם לשבת בטבע, לתת להם לראות מהי שבת. שים לב, בטבע. הם לא ירצו שאתה תעשה את זה, אתה יודע למה? כי אני מקריא לך, הגדרת כל מרחב טבעי כשמורת טבע סגורה ללא גישה חופשית. הדרך שבה הם עושים זאת היא על ידי המצאה ופיתוח של מגפות המתבססות על אמון הציבור, חלקן קלות מאוד וחלקן לא קיימות בכלל, וחלקן אפילו מסוכנות, יש להם את כל השיטות, אסור לתת להם לאילומינטי שום קרדיט. אני יכול לומר לך שאם יש פרופסור צרפתי שקיבל פרס נובל בשנת 2008 על מציאת חיידק ה-HIV, והוא זה שמצא גרורות בקורונה ויירוס, מצא גרורות של HIV, סימן שלא צריך לתת להם קרדיט, וצריך להבין שהם מתעסקים בדברים מסוכנים. כן? הדרך שבה הממשלה מוכרת מגפות לציבור היא על ידי הודעת הממשלה בטלוויזיה, רדיו, אתרי תוכן גדולים. הם מורידים הוראות ממשרד הבריאות העולמי שנשלט על ידי המאפיה לחלוטין. לא צריך להגיד לך מי עומד בראשו, זה אדם שנחשד בפגיעה בחייהם של 2.5 מיליון איש באתיופיה, אבל הוא עומד בראש משרד הבריאות העולמי, מקבל הוראות. אני לא יודע למה ביל גייטס בחר אותו, זה אדם שנחשב לטרוריסט בעיקרון. כן? מנחיתים הוראות משרד הבריאות העולמי אל משרדי הבריאות שבכל המדינות בעולם, ומשם אל העם בגיבוי ואכיפה חוקית, צבאית, משטרתית. אז מה הולך להגיע בקרוב? גל שני, שלישי של השלכות הקורונה כבר בדרך אלינו. הם נותנים לנו להסתובב חופשי עם הפלאפונים שלנו ולחשוב שחזרנו לשגרה, ובינתיים מתבצע איכון טלפונים שאוסף מידע, וכבר הכל עבר, אז מה הבעיה? בוא תפסיק את זה. לא, זה עדיין נמשך. על התקהלויות ואנשים שסומנו ככחולים והדביקו את סביבתם. המספרים בחדשות יהיו גדולים. האיסורים יהיו קשים יותר. האכיפה תהיה אגרסיבית יותר. המטרה היא להחליש את מורל הציבור, לייצר קריסה של מערכות הכלכלה החופשית ובנייתן מחדש בתנאים של סדר עולמי חדש. אז מה עושים? מה עושים? דניאל, מה עושים? הפצה מסיבית של הידע הזה. התנגדות לכל מה שקורה עכשיו וגוזל את זכויות האדם, השתתפות בהפגנות והבעת דעתנו בציבור, איחוד לבבות, הבנה שהציבור נתון פה תחת איום, לאחד את הציבור סביב הזהות היהודית שלו, להחזיר אנשים בתשובה, לתת להם תקווה בבורא עולם, בציפייה לישועה, ולהבין שאת התהליך שיש פה גם גאולה. נכון שכל זה נראה היום ונורא, זה נראה אסון, הם לא ינצחו, הניצחון מובטח לנו, ויש פה לידה של הגאולה. אבל אני אומר, הניצחון מובטח לנו, מאוד חשוב להגיד את זה, למה אנשים חושבים, הניצחון מובטח לנו, אז הם יכולים להישאר איפה שהם נמצאים, הניצחון מובטח לנו, לא, חברים. לא, לא, שים לב, הניצחון מובטח לנו, כן, בדיוק, הניצחון מובטח לנו אם נתעורר ונתאחד ונחזור בתשובה שלמה. אז זה בדיוק העניין, זאת המטרה, כדי אנחנו רוצים להוציא מאיתנו את הפוטנציאל שטמון בנו ורדום ושקוע בתוך עולם החומר, בכבלי עולם החול והאפר. קומי אורי מאפר קומי. מסתובבים ארגזי מתכת, אוכלים תפוחי אדמה ופטטות, ממלאים את המקרים שלנו, חיים בבתי חול וחושבים שאנחנו לא יודע איפה. אנחנו צריכים להתעורר, קומי אורי מאפר קומי. לנקות את המכנסיים, להתעורר מאפר, אך בצלם מתהלך איש. הגוף יכול להיות קבר לנשמה, הוא קבר. צלם אלוקים צריך להתעורר מתוך הקבר הזה, וצריך אך בצלם מתהלך איש, וצריך לפקוח את העיניים הרוחניות, את האוזניים הרוחניות, צריך לחיות חיים בצלם אלוקים, וצריך להתעורר, ולהתחבר לבורא עולם. מי שחי רק עם האוזניים הגשמיות,
עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא ירחון, ידיהם ולא ימישון, רגליהם ולא יעלכון, לא יגעו בגרונם. רבותיי, אנחנו צריכים להתעורר, אין רק מימד גשמי, אין רק את המסכה הגשמית של הגוף שמשדרת לחיצוניות של העולם, שזה הגוף של העולם, אלא צריך לשדר בתדרים גבוהים, במגה מגה ארץ אחרים, במגה ארץ ספירטואלים, מעומק הנשמה לנשמת היקום, לבורא עולם, להתחבר, להתחבר. לחדור את המטאפורות, לא, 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 לא להתעקע עם המסכה, כי לא עם המסכה לא תעשו נימדי. צריך לדעתי לא לקבל את החיסונים בהסכמה, בוודאי שלא. וגם אם זה יהיה בכפייה, אז נשתדל גם כן בוודאי להימנע מזה כל כמה שאפשר, והקדוש ברוך הוא יעזור. אני רוצה לשאול אותך משהו, איפה קבר דוד? קבר דוד נמצא על ההר למעלה, בהר ציון. אבל יספרו לך שהוא נמצא למטה, יספרו לך שעיר דוד נמצאת למטה. אבל זה שקר גדול. זה ממומן על ידי מסדר ישועים בוותיקן, שמממן ארכיאולוגיה, וכמובן בסופו של דבר מנסה לשכנע את עם ישראל שעיר דוד נמצאת למטה ולא למעלה. הטעויות הן חמורות מאוד, מסיבה אחת, כיוון שהוותיקן רוצה את ההר למעלה, לעצמו, לנכס אותו, כי הוא רוצה להעתיק את הוותיקן לשם, הוא רוצה את המקום לעצמו. למעשה, בגלל שיש שם את חדר הסעודה האחרונה של יימח שמו ושם זכרו ישו, ושם כביכול, כביכול, קמה הנצרות, אז הם רוצים לנכס לעצמם את המקום הזה, כביכול, שבו קמה הנצרות וקבור דוד המלך משיח ישראל, נכס את זה לעצמם. כך הם מרמים את הציבור, הם הולכים אותו שולל על ידי כביכול מחקרים ארכיאולוגיים מוטים, ואני יכול לומר לך שיש מקומות בהר עצמו שאנחנו יודעים עליהם, שהם לא נחפרו ולא נחקרו, ואנחנו ראינו אותם, עם אבנים ענקיות של 20 טון כמו של הכותל, זה בית הגיבורים של דוד המלך, ואנחנו יודעים בדיוק איפה זה, אני לקחתי כמה אנשים לעשות שם סיור. אני אשמח שתראי לי, כי אני רוצה ב-29 בשבועות לקחת את העם בדיוק לקבר דוד ולעשות שם תפילה וליקודים. כן, שם זה קבר דוד המלך. עכשיו אני אשאל אותך שאלה פשוטה, דניאל, אם שם זה לא הקבר של דוד המלך, מדוע הכנסייה היוונית אורתודוקסית והכנסייה הפרנסיסקנית והכנסייה הגרמנית הגיעו להסכם עם דוד בן גוריון, יש סטטוס קוו שמותר להם להיכנס לתוך הציון קבר של דוד המלך על ההר למעלה ולעשות שם טקס ליטורגיה או טקס מיסה. אסור להם לעשות מיסה, אבל הם עושים מיסה. מיסה זה טקס של עבודה זרה ממש, עם קטורת ועם צלבים ואיקונות ונרות. אבל למעשה, מה פתאום מותר להם בכלל להיכנס? ולמה הם נכנסים לשם? הרי עיר דוד למטה. אז אם היא למטה, לכו למטה. לכו לעיר דוד, איפה שרשות העתיקות מספרת. שם תעשו את הטקסים שלכם. מה פתאום הם הולכים בדיוק לאיפה שהיהודים מתפללים ליד ציון הקבר דוד המלך כדי לעשות שם טקס ליטורגיה, תפילה, נוצרית? הרי זה לא שם. אני לא אכנס איתך לכל הדברים, כי באמת זה רק הרצאה אחת. הייתי הולך לקבר ומגיל שם, בעיר דוד, הייתי חושב שם. כן. תראה, אני שאלתי... כמה דברים, יאללה, אשכרה, אנחנו במלחמה שנים, ואנחנו לא יודעים את זה. עובדים עלינו בעיניים מבוקר עד לילה. כל משרד שהכרתי עד היום, הבנתי שהוא שיקר לי במצח נחושה בלי להתבייש. אבל אם הוא שיקר לי, הוא שיקר לכל אזרח במדינת ישראל. על ידי זה שהם השתמשו בשמות שלהם, בשמות של המשרד שלהם, וגרמו לנו להאמין שזה מה שנותן את הגושפנק על האמת. והנה ככה אנחנו כולנו חיים בשקר, מוליכים אותנו שולל מבוקר עד ליל, חיים שלמים, דור שלם, דורות שלמים, וככה אנחנו בעצם העדר, לא צון מרעיתו של הבורא, אלא צון מרעיתו של האדם. זה מה שהפכנו להיות. הם הפכו אותנו לצון מרעיתם, ולא כמו שבורא דוד המלך חזק בתהילים, אנחנו צון מרעיתו של הבורא. דניאל, יאיר לפיד, הבן של ראש הממשלה, יצא כאילו להגנת אביו, אני יכול לכבד את זה, כי הבן שלו... כמו שעושים הטראמפ ואותו לטוסיות, ועכשיו בתוך המדינה שלנו עשו כאילו אחד לטובתנו, אחד למדינתנו, את הציבור ללא רוצה... אני רציתי רק להגיד דבר אחד, שבאמת, אני... זה נכון שבנימין נתניהו היה לו... הרקע
של פטריוט ישראלי והרבה דברים הוא עשה גם כן לטובת ישראל. אבל צריך לדעת שהאנשים שנמצאים שם ב-CFR הם הרבה יותר חכמים מכל ראש ממשלה אחד בודד שיעמוד מולם, כי זה מדובר על קבוצה ענקית של אנשים, מאפיה עולמית בקיצור, שיכולים להנדס אותו, להביא אותו בקטנה מה שנקרא. אז אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, הם ייתנו לו לבנימין נתניהו, כאילו למדינת ישראל לספח איזה שטחים, יזרקו לו עצם כדי שיעשה היסטוריה, אבל מצד שני ידרשו ממנו שליטה על האזרחים. וכך הם מעבירים, אתה תבין, אז אתה רוצה, זה משחק של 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 כך ותן, בוא נתן לך מקל, מקל בגזר. והשיקול, תשמע, אני אשאל כבר כמה שאלות שתוכל להבין, להבין מהם כמה דברים. אתה יודע, שאלת את עצמי כיצד יודע משרד הביטחון, נאמר בביטחון, שגל שני, שיתחיל לטפס בגרף בתחילת אוגוסט, יגיע לסיאו, יגיע לסיאו בספטמבר, ויתחיל לרדת באוקטובר, ויסתיים רק בתחילת נובמבר. כיצד יודע משרד הביטחון, נאמר, בביטחון שהגל השני הרבה יותר מסוכן, הרבה יותר ממית, הרבה יותר מדביק, ויגבה קורבנות רבים יותר. הפעימה השנייה נראית מתוכננת מראש, ממש כמו הפעימה הראשונה, ויתכן גם השלישית. כן, עד להשגת המטרות היהודות, שזה שליטה דיגיטלית טוטליטרית, דילול האוכלוסייה, עד להשגתה המלאה של תוכנית הסדר העולמי, ואולי אולי יש פה גם התמקדות לדעתי, בציבור החרדי, כפי שאני רואה, אני רואה, הפכו את ה... את... הם מתמקדים על החרדים, אני שמתי לב גם, תראה, הם מאוד מתמקדים, אבל אני אומר, אחרי שהחרדים, אחרי שהם יסיימו איתם, ומי הם יעברו. זה בדיוק העניין, אם אנחנו לא נהיה מיוחדים יחד, וצריך להבין שהחרדים מסמנים את החזקת התורה שקיבלנו ממעמד הר סיני, ואם אנחנו לא, ומה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, גם החילוני, מה שהוא רוצה מאיתנו, שנפגין סולידריות, כלפי החרדים, ונבין שיש פה מגמה, ואני לא מדבר איתכם על מגמה של ראש הממשלה, אני מדבר איתכם על מגמה של ה-CFR, של ה-CIA, מגמה של האילומינטי, של הסדר העולמי החדש, של מסדר הישועים בוותיקן, ימח שמו ושם זכרו לעד מעולם לנצח נצחים, ושזה ראש פתנים אכזר, של האפיפיור השחור. אתה צריך להבין דבר אחד, שאלה פשוטה, תגיד לי, החיישנים כחיישנים, מיועדים רק לילדים? או לכל אזרח מישראל? הם רוצים לשים אותם בסופו של דבר לכל אזרח מישראל. בדיוק, אז הם רק יתחילו עם ילדים. אז השאלה היא בשביל מה... ילדים, אחרי שהילדים יהיו להם צ'יפים ויתלהבו, יבואו כמו מושפעים על מערבי טכנולוגיה, יגידו, אבא, איזה כיף, ישכנעו את ההורים לעשות את זה גם. כמו שהטלפונים וכמו שהטכנולוגיה שלנו התקדמה דרך הילדים שלנו, היא נכנסה אלינו לחיים גם. בוא נשאל שאלה פשוטה. שאלה פשוטה. דיברנו על הבעיות הפסיכולוגיות והנפשיות שזה יכול ליצור לילדים, אבל אני אשאל שאלה פשוטה. בשביל מה צריך מבוגרים צריכים חיישנים? הם לא יודעים לשמור מרחק? הם יודעים, לא, הם רוצים חיישן בשביל שידעו איפה אתה ולעקוב אחריך, תסלול 4-7 ושיהיה לך מספר, כמו שהיה לנו בגטו. היה לנו בגטו מספר קעקוע. עכשיו אנחנו בטכנולוגיה, אין כעקוע לא יעשו, אז הכניסו לך מספר, בצ'יפ. אז אני אגיד לך, ברגע שאתה תשמע ביפ בכל פעם כשאתה מתקרב, עוד ביפ ועוד ביפ ועוד ביפ, אתה יודע, זה נכנס לך לתת ההכרה, אתה נעשה חצי רובוט גם ככה. זה, מבוגרים לא צריכים חיישנים, הם יודעים לשמור מרחק, וזה שמתחילים עם ילדים, ילדים זה יכול לעבוד פגיעה, זה גם לא דבר טבעי. מדוע נתניהו מסמל ביד שמאל שלו את הסמל של לוסיפר באותו נאום של שביבים? למי הוא מסמל את זה? מדוע הוא משקיע 60 מיליון דולר למאמץ העולמי בקורונה אם הוא מחזיר כרגע את כולם לשגרה? אם אין כלום כרגע ופעימה שנייה לא מתוכננת אלא רק ספיקולציה, אז מדוע להשקיע 60 מיליון דולר? ולמה אותם כספים מגיעים 60 מיליון דולר לחברת סטארט-אפ ישראלית שמייצרת שביבים בטכנולוגיית רוגלה? מדוע עבר חוק של ניסויים על בני אדם בכפייה בשעת חירום, דווקא בחמישי לראשון, למניינם תחת שלטונו של נתניהו? כי הרי מי מחליט מהו חירום? הם מחליטים מהו חירום. אז מילא אם יש חוק כזה בשעת חירום, ניסויים בבני אדם בשעת חירום, לא טיפול, ניסויים, אז כבר אפשר לעשות הכל.
מדוע אסור להורים להיכנס לבית הספר ולגנים? תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם יש לו... אולי אפשר לבדוק חום להורים בכניסה, לבדוק אותם ואז לאשר להם כניסה? לא, לא. יש חוק, איסור כניסה. הם מרגילים אותנו, הרב, הם מרגילים אותנו, כמו שעכשיו, לא בהתחלה, לא שמו צ'יפ לילד, מה שמו? שמו מדבקה, כמו שמים במזוודות בשדה תעופה. על התיקים של הילדים, ברקוד. מה הם אומרים לנו? עכשיו הילדים לא צריך מורה שיגיד נוכחות של התלמיד, מבין? הילד נכנס בכניסה כבר, יש ברקוד שקורא את הילד, אז ככה יודעים איזה ילד נמצא, המורה יהיה עם טאבלט, כביכול. בכיתה, אם כבר אין, אני לא יודע איך זה עובד שמה. ובעצם זה, ככה הם ימצאו לו, אנחנו יודעים איפה הילד נמצא, אנחנו יודעים לעקוב אחרי הילד, בשטח הבית הספר שהוא לא עוזב. זה מה שימכרו להורים, אבל מה עומד מאחורי זה? זה הכנה מוחית להורים, שככה זה יהיה. ואז שכבר אנחנו נתרגל לזה, אז הם יתחילו להחזיר לנו צ'יפים. שאלה נוספת, תגיד לי, מדוע לחתום על טופס שאם בודקים, שאלה, אם בודקים חום לילד ומוצאים חום, מה עושים עם הילד? מחזירים אותו הביתה או לוקחים אותו למלונית? ואם מוצאים חום לילד אחד, אז אולי כל השכבה או כל הכיתה צריכה להגיע למלונית? מה יקרה אם התלמידים בבית הספר ידביקו אחד את השני, אז האם כל בית הספר יפונה למלונית? מדוע מכת אנגליה, שהיא מראשי המאפיה העולמית, פתחה את הפה שלה אחרי 50 שנות, 40 שנות שתיקה, ואומרת לכל המדינות, תתרגלו, נאלץ להפריד את הילדים מהמשפחות שלהם, דווקא לקראת סוף הקורונה, דווקא לקראת חזרה לשגרה, אבל יש תקווה שבסוף הם יחזרו, כן? אני שואל שאלה, מה היא עושה? מדוע דווקא בתקופתו של נתניהו, הבג"ץ הופך להיות דיקטטור? זה תוכניות שלנו, הבג"ץ עובד עם כולם, הבג"ץ זה לדעתי, כן. האילומינטים הראשיים של המדינה שלנו זה הבג"ץ. זה נכון, זה הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, אבל אני שואל אותך שאלה, מדוע מותר חמץ בפסח כדי להרחיק את היהודים מיהדותם וליצור מזרח תיכון חדש עם מישמש ערבי שמי בלי דת? זה, מדוע זה לא פשע לקיים יחסי אישות עם גופה מתה? תגיד לי, זה לא פשע? זה לא חילול הגופה? זה יהודי הדבר הזה? זה החלטה, נראית לך סביר הדבר הזה? אלו הן ההחלטות של הבג"ץ. הם מתערבים בפוליטיקה, במפלגות, מבצעים אקטיביזם שיפוטי. הם מנהלים את כולנו, אנחנו רק לא יודעים. לא רק שהם מנהלים את כולנו, הם גם ירגילו אותם ולימדו אותם, אם יש לך בעיה, תבוא אליהם. מובילים לשליטה טוטליטרית. של מה? של הפרקליטות. בראש, פוליטיקאים זה, איך אומר פייגלין, זה האצבע הקטנטונת של היד, היא משפיעה הכי פחות. מדוע שר המשפטים אומר שישנה מאפיה בפרקליטות, שר אוחנה, שר המשפטים? הוא בעצמו, שר המשפטים, מה שיש לו להגיד על מערכת המשפט זה ש... יש פרקליטות שבתוך הפרקליטות שהיא מעל החוק, היא עושה מה שהיא... מדוע נתניהו מודה בכך שיש ממשלה סודית נסתרת, דיפ סטייט בדלתיים סגורות? מדוע אייכלר, חבר הכנסת שמשופשף מאגודת ישראל, אומר שמזמן אין דמוקרטיה במדינה וכי מדובר בדיקטטורה ובשלטון דיקטטורי במסווה של דמוקרטיה? מדוע אם הקורונה הסתיימה וחוזרים לשגרה נתניהו מדבר על גל שני? מדוע לעקוב? גם עכשיו, לאחר שהסתיימה הקורונה וחוזרים לשגרה, אחרי כל אזרח באמצעות ניטור על ידי מערכות שבק שמופעלות כנגד אויב, לא כנגד, מערכת, כן. מה זה המערכת הזאת? למה צריך את זה? אלא מה? שכנראה יש תוכניות הלאה, עתידיות. אם באמת יאיר נתניהו צודק מה שהוא אומר, שכבר אנחנו נתונים תחת מעקב של חברת פייסבוק ווואטסאפ וכולי, אז למה בכלל צריך, אז אולי כדאי, לא צריך, למה ערך, מס ערך מוסף של השב"כ ומערכות השלטון לנטר, הרי אנחנו כבר מנוטרים, לא? מדוע נתניהו שכתב ספר בנושא... אנשים מרובעים, זה הכל משחק להתפשט לציבור, צי של בורים, כל המשחק הזה זה לצי של בורים, כדי שהוא יגיד אבל הוא עשה ככה, אבל הבן שלו אז אומר את זה ככה. מה זה גורם לבן אדם? כשהוא רואה את הבן של הבן אדם שהוא שקר לך, עומד מנגדו, או סותר אותו, מה זה מראה לנו כבן אדם?
כן, תראה, אני לא אומר שלא מדובר באנשים טובים. אנשים יכולים להיות טובים, אבל טועים ומהונדסים ונשלטים. זה אנשים, יכול להיות שאנשים גם נקלעים למצבים. אבל אנחנו צריכים לדאוג לעם ישראל. זה לא מה שלא מעניין אותנו. לא... אפשר להגיע לבנימין נתניהו, לשיחה? אין מצב כזה. שמה? שמה הוא? להגיע לבנימין נתניהו, לשיחה? אין דבר כזה. לא יודע, אני לא מנסה להגיע לאף אחד, אני מנסה... לשאול אותו שאלות בפנים, באמת, להגיד לו את הכל האמת בפנים. אני אשאל אותך שאלה פשוטה. מדוע נתניהו, שכתב ספר בנושא המלחמה בטרור, שחרר את רוצחי שלושת הנערים? אם הדבר עלול לעודד פעולות טרור, אתה נלחם בטרור. אז אני אשאל אותך שאלה, אין לי ספק שבנימין נתניהו יש לו כוונות להילחם בטרור. אבל מי עומד כמכבש ומכריח את נתניהו לעשות מעשים שאין רוח לא חו... אני לא מאמין שהוא רע. תקשיב. אני שואל שאלה פשוטה, תשמע את השאלה. מי עומד כמו מכבש ומכריח את נתניהו לעשות מעשים שאין רוח לוחמי טרור סובלת? האם ה-CFR מחליט במכבש לחצים? אז מי באמת שולט פה? מדוע איש שלוחם נגד טרור ישחרר רוצחי שלושת הנערים? האם זאת לא שאלה נוקבת? אני לא אומר שהוא ישרה, אני רק אומר שהוא נשלט. ואני אומר שהאיש הנשלט הזה מאולץ. והמהלכים שנקבעים פה הרבה פעמים לא נקבעים ברמה המקומית, אלא נקבעים מגבוה הרבה יותר. והכוונות של האנשים האלה שמגיעים מגבוה הרבה יותר הם הרייך הרביעי. אני אמרתי כבר, אני לא רואה פילוג בשטח בין דתיים לחילונים, אני רואה סולידריות, אני רואה אנשים שמבינים שהתקשורת יוצרת עם אג'נדה מוכתבת מאותם מקורות, בשיטת הפרד ומשול של רומא, ומונחת על ידי ה-CFR וה-CIA, אני רואה שהתמקדות היא בעולם החרדי בנושא חיתויים, ובכלל הפיכתה של העיר החרדית לבירת קורונה, וזו תוצאה ישירה של ההסתה התקשורתית והאג'נדה של הסדר העולמי החדש, אם תרצו, ממשלת הצללים. אני אומר אותם, הגישה של העידן החדש, המדענים של העידן החדש, אני דיברתי עליהם, מדברים על הניסיון האחרון של תכנון תבוני להנדס את המין האנושי מחדש, לייצר זן חדש של יצורים, מהווה כפירה, זהו מקור ידע מעץ הדעת, עץ המוות, המהווה כפירה ומרידה לבורא עולם. זהו ניסיון לעקור את הבריאה משליטת הבורא ולהעבירה לשליטת בני אנוש שנשלטים על ידי חיצונים, באמצעות שליטה דיגיטלית טוטלית, שביבים של ID 2020, זה, לדעתי זה עבודה זרה של ממש, יש פה גם בעיה של שבב שאתה מחזיק גוף זר, שפועל גם בשבת וגם בחגים, ויהודי אסור לו להסכים לזה, זה גם חילול השם, כשרק קוראים לזה, וזה בשם, של שם, השם, השם שזה, זה, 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 זה Lucifer Race, זה כבר כשלעצמו, צריך לגרום לכל יהודי להתחלחל, עד אם כן נשמע טוב לו להסכים לשבב כזה. עם ישראל צריך להתנגד רוחנית והלכתית לשבב הזה, מפני שהוא מקדם את האג'נדה הסטנית של 2021 עד 2030, שבהם הם רוצים שליטה עולמית טוטליטרית ולעקור את השליטה מבורא עולם, על הבריאה כולה. בשביל זה לא צריך להיות דתי, תשמע. נשיא אל ארבל, מה שקורה פה זה אמת. ואם לא מתאים לך האמת, אתה מוזמן לצאת מהסרטון פשוט, ולא להיות במקום שלא נעים לך. אני לא מבין את האנשים האלה שנמצאים ושמקשיבים לדברים שלא מעניין אותם. הסיבה היחידה שאתם נמצאים פה זה כי אתם שתולים של המערכת, באים לכאן בתור בוטים, שכביכול להעיר אנשים שאנחנו כביכול מסיתים או קונספירטורים. עברנו את זה כבר, חביבי. עברנו את זה, אנחנו אחרי זה. אנחנו יודעים בדיוק מי אנחנו ואנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו מדברים. ומי שלא מתאים לו, סלמת ביי ביי. רק שנייה. דניאל, יש בחירה חופשית לכל אדם. לא, יש בחירה חופשית. אני פשוט לא מבין את האנשים האלה. ואנשים יכולים לבחור. מתחילתו עד סופו רק מכפישים ומכפישים. למה אתה נמצא בסרטון הזה? כשאני רואה את סרטון ואני לא אוהב לראות את הסרטון, אני פשוט יוצא ממנו וזהו. אני לא מגיב שמה ולא מגיב נגד ולא מגיב, זה לא מעניין. אם אני, אם זה לא מדבר בשפה שלי, אני לא נמצא שם, זה הבחירה. כן, בחירה, אני, כשהתחלתי לשדר, דני, כשהתחלתי לשדר, לא עכשיו, לא מעכשיו, אני כבר משדר כמה שנים.
לקחתי בחשבון שיהיו הרבה התנגדויות, ויגידו שאתה הזוי, ויגידו שאתה ככה, ויגידו שאתה ככה, יגידו כל מיני דברים. לא, איך אומרים, ולא יבוש מפני המלגים עליו בעבודת השם. כך מתחיל השולחן ערוך. ולא יבוש מפני המלגים עליו בעבודת השם. זה עבודת השם, מדובר פה באג'נדות מרושעות, ולכן אני אומר עוד פעם, לא מדבר על יהודים שיש להם כוונות רעות, אבל הם נשלטים ומהונדסים ומסונדלים. ואת בזירה העולמית אנחנו כבר יודעים מי הם, יודעים מי הם, לא צריך, יש להם ספרות שמפלילה אותם, מפלילה אותם בעצמם. כשכותב בונה חופשי בדרגה 33, שהוא אילומינטי לכל דבר ועניין, אלברט פייק בספר Moral and Dogma, ששם עדו נאי זה אויב האנושות והוא אל החושך, והעיקר זה להאמין בארכיטקט העליון שזה לוסיפר והוא אל האור והוא לטובת האנושות. כשכותבים כזה דבר, אתה כבר יודע מה חושבים על יהודים. אתה כבר יודע שהם אנטישמים, שהם מאמינים שאנחנו עובדים את אל החושך, ושמה צריך לעשות לדלל אותנו ולהתמקד בנו, ושאנחנו אויבים המרכזיים שלהם. אז איך אומר דוד המלך? מאויביי תחכמני. טוב, אני לא אמשיך עוד הרבה, אבל אני רק אומר, הנחת היסוד, כן? עם ישראל צריך להתנגד רוחנית והלכתית לשבב, מפני שהוא מקדם את האג'נדה הסטנית. בשביל זה לא צריך להיות דתי, צריך להיות יהודי מאמין באלוקים כדי לסרב למרוד בהשם. הנחת היסוד של המדע בדורנו היא שהאדם וחייו אינם אלא אורגניזם שניתן להפוך לאלגוריתמים ולאגור את כל המידע. הגענו לעידן חדש, כן, הסתיימה האבולוציה הקודמת של מבוססת על אורגניזם, התפתחות האורגניזם בצורה של אבולוציה, ועכשיו אנחנו עם תכנון תבוני ניקח על ידי שביבים ונהפוך את זה לידע על ידי אותות אלקטרונים שתרגמו את זה לאלגוריתמים ויעצרו אותם עם בינה מלאכותית במחשבי ענק כדי לדעת עלינו הכל. משלטם שתי המהפכות בתחומי הביוטכנולוגיה והביוכימיה מחד, והמהפכה האחרונה בתחום המדעי המחשב, שהגיעו לכדי פיתוח של בינה מלאכותית, מאפשרים למדע של ימינו לפרוץ לא רק מחשבים אלא גם את האדם ואת המערכות הפנימיות, כמו המוח והגוף, הלב הרב הפנימיים. כמו כן, עיקר טענתם היא שאם הם יכולים לפרוץ את המערכות הפנימיות באדם, אז הם גם יכולים להנדס אותו, ואף לחשב מסלול, וסוף סוף אף להנדס מחדש את החיים ביקום. ננו צ'יפ, יש את כל האותיות של הנאו-נאצי, אשכרה. מישהו כתב פה. הם שכחו שישנה נשמה. יש פה אנשים ששואלים, תשאל את הרב אם אפשר לעשות מעשים קיצוניים. חברים, הרב אמר בתחילתו, וגם אני אומר את זה, וגם הרב המון המון מנהל, שום דבר. אנחנו לא עושים קיצוני, אנחנו לא עושים אלימות בשום פנים ואופן. חברים, אנחנו... זה לא תלוי. יש לדוד המלך, אתם צריכים להבין את זה. זה לא תלוי. חס וחלילה, אנחנו רוצים לא לפלג את עם ישראל, לא לגרום חס וחלילה למלחמת אחים, הפוך נהפוך הוא, אין לעשות מעשים קיצוניים בשום פנים ואופן. אז מי שמאמין בכוחי ועוצם ידי עושה מעשים כאלה ולוקח את החוק לידיים. אנחנו מאמינים לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות, אתם תראו את המפלה, השם ילחם לכם. דניאל, תקשיב, השם ילחם לכם ואתם תחרישון אם תעשו תשובה, אם תזעקו לאלוקים, אם תחזרו לצפות לישועה ולהבין שהמהלכים פה הם מהלכים אלוקים והוא רוכב עליהם. הוא רוכב עליהם. הם חושבים שהם הגיעו למטרות שלהם, אלה המטרות שלהם, זה לא אומר שהם התגשמו. זה אומר ש... כי את השורה התחתונה, מי שקובע מה יצא מהכוח אל הפועל, בקו האדום, בשורה התחתונה, זה רק אלוקים. הם יכולים לחשוב ולחשוב ולדמיין ולחלום, ואני מראה לכם את החלומות שלהם ואת הדמיונות שלהם, ויכול להיות שחלק מהדברים אפילו לכאורה טיפה הם יתפסו איתם, אבל הקדוש ברוך הוא יפיל אותם מגובה רב כדי שתהיה להם התרסקות לנצח, שתולעתם לא תמות וישם לא תכבה ואין לו דיראון עולם. הרב, בוא, אני רוצה רגע שתן פה גם איזו הצלת נפשות. שואלים, מה יש בקוקה קולה? אני אומר שיש שם רעל שאני מכיר. אני הפסקתי עם קוקה קולה והייתי מכור לקוקה
שהציבור עובר ברוך השם כמה חודשים לא שותה שום דבר מתוק, ואני מרגיש עם עצמי בתוך הגוף שלי ממש חי, ממש טוב. זאת אומרת, יש משהו בקוקה-קולה הזאת, יש משהו במתוק הזה שלהם, שהוא מרעיל אותנו בסופו של דבר. הרי כתוב אצלם בהסכם האילומינטים גם, הם ירעילו אותנו עם הדברים הטעימים והמתוקים. תראה, אני לא אכנס לזה, כי אני לא, מה שאני לא יודע, אני לא יודע. אני רק יודע שבהחלט יש בהרבה אוכל מהומדס והרבה ניסיון גם בימי שלום לדלל, לא רק בימי מלחמה עם מחנות ריכוז וכולי, אלא גם יש תוכנית בימי שלום, איך עושים את זה עם חיסונים, איך עושים את זה עם וירוסים, איך עושים את זה בדרכים אחרות. אז מן הסתם יש גם במאכלים למיניהם. אבל אני לא יכול לומר לך בוודאות פה, כאן, שם ולהצביע, כי אני לא יודע. ומה שאני לא יודע, אני לא יודע. מה אתה אומר על נטורי קארטה שואלים פה? מה אני אומר על נטורי קארטה? תראה. אני למשל פתאום מתחיל להבין אותם. אני פתאום, עכשיו הייתי פשוט. אבל תראה, אני רוצה להגיד לך. אני יכול להבין את ההשקפה, אני לא מבין את דרכי הפעולה. דרכי הפעולה הם לא דרכי... גם אני מסכים איתך, אני מבין על מה הם נלחמים, אבל את הדרך אני לא מבין. הדרך שלהם היא לא נכונה, היא דרך מסיתה, היא דרך שגורמת לפילוג ושנאה לדעתי. אני לא חושב שצריך... אני בהחלט לא חושב שצריך... אני לא יודע... אני יודע שלא... בוא אני אומר לך כך. בעבר הרחוק, לפני אולי כמעט 20 שנה, התארחתי באחת החסידויות, התארחתי בתולדות הארון. זה בהשקפת עולם באמת כזו, וכששאלתי שם את המארח שלי, למה אתם נפגשים עם אויבי ישראל, עם טרוריסטים? הם אמרו לי, אנחנו? מה פתאום? זה קומץ אנשים, שנמצאים בלונדון, הם בכלל נמצאים פה בארץ, וזה אנשים שלא שומעים לתורה לרבה, והם הלכו ונפגשו עם האיראנים, או נפגשו עם כל מיני אויבי ישראל, אנחנו לא מסכימים לזה. זה נגד האג'נדה של הרבה שלנו. זה מה שאני זוכר. אני גם יכול לומר לך שקיבלתי, אם כבר מדברים על מאה שערים, קיבלתי פנייה ממישהו בשם חיים רוזנפלד, שאמר לי, שלח לי תמונות, הוא אמר לי, תשמע, הייתה כאן כניסה של משמר הגבול, ובאיזשהו שלב אחרי שהם הסתלקו, הגיע הליקופטר ופיזר פה משהו, אנחנו לא יודעים מה הוא פיזר. הוא שלח לי עננים שלמים שמראים איך הם מפזרים מעל 100 שערים. אני יכול לומר לך שאני היום מבין מה הם מפזרים. שביבים. שביבים. משהו שהם עושים והם משלטים על נזג האוויר בעצם. רגע, רגע, זה לא שלי, זה סליחה, דניאל, שמע טוב, לא מדובר על שליטה במזג האוויר, כי שזו מזג האוויר, זה חריש עמוק בגובה רב, זה לא נעשה, וזה נעשה על ידי שחרור בסופו של דבר של טעינה חשמלית מאוד מאוד רצינית. מדובר על הליקופטר בגובה נמוך, שפשוט משאיר עננה ענקית, אני מכיר הליקופטרים בין 212 מי שרוצה לדעת חברים אז זה הרב דניאל עצור הוא גם טייס, הוא היה בצבא קצין מאוד גדול מי שרוצה יש לו סרטון מדהים על סרטון האישי מה שרוצה אבל לומר דניאל אני לא רלוונטי פה אני רק רוצה להגיד דבר אחד אני רק רוצה שאנשים יבינו את הרקע כי אנשים מבינים מה הקשר מבין על מסוקים אני מדביר להם ככה, נותן להם רקע קצת על הדרך. טוב, אני הייתי מדריך טיסה בארצות הברית עם כמה ראשונה טייס מסוגים שונים, החזקתי גם מטוס פרטי. וגם סיימתי את SA degree, professional pilot, טייס מקצועי. אבל אני יכול לומר לך, ויש למה אני מחזיק גם commercial וגם אינסטרומנט, ראשון אינסטרומנט, ראשון מסחרי, complex airplane, לא משנה, בעזוב, זה לא חשוב. מה שחשוב פה זה מה הם מפזרים שם בגובה נמוך? מה העננה הענקית הזאת? אני יכול לומר לך שהיום אני מבין שמדובר בכנראה אבק של שביבים. ברגע שמישהו נושם את זה, תבין, שביבים נכנסים פנימה תוך הגוף. זה בהחלט יכול להיות. לומר לך בוודאות? לא יודע. אני אשאיר את זה בסימן שאלה. אבל אני חושד, כי תשמע, יש פה הרבה זדון כלפי אוכלוסייה. אני... איך אתה מסביר את השלושה ימים? מה אתה, סתם, מהשקפה אישית שלך?
איך אתה מזריר את השלושה ימי חום שהיו החום המטורפים? האם עכשיו לא יהיה גשם מחר מחרתיים? אם מחר מחרתיים יהיה גשם, אני אהיה חתמו לגושפנקה שלושות, והם יוצרים את הדבר הזה איכשהו. לא יודע, אני לא יכול, לא, לא, לא התייחס. משהו מצליח פה, זה לא הגיוני, משהו מצליח פה, אני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה, אני פשוט מרגיש את זה. דניאל, אני רק אומר ש... בוא נאמר ש... אני כרגע, מה שאני רואה זה שאנשים צריכים להתעורר, להבין, אני נתתי טעימה, בסך הכל טעימה, אני לא אומר את כל מה שאני רוצה לומר, אבל אני אעצור פה, אני רק אומר דבר אחד, חבר'ה, צריך לחשוב על הדברים, צריך להתעורר ולשאול שאלות, ולא ללכת כמו עדר, כבשים. ובסופו של דבר להבין שיש פה מהלכים גדולים, אני רק מעורר את זה עם שאלות, ואני אומר, המהלכים הגדולים הללו, אגב, אני לא תוקף חס וחלילה שום פוליטיקה ישראלי, אני רק אומר שכן, יש פה שליטה חיצונית שאנחנו מאוד מאוד לא, לא, לא יהודית, השליטה היא לא יהודית, ואיפשהו אנחנו צריכים באיזשהו שלב, אנחנו, אני חושב שמה שיקרה זה שאנחנו נאלץ להכיר, זה יקרה, לא עכשיו, חכו, חכו, עוד רגולציות ועוד חוקים ועוד חוקים ויכבידו את אולם, ואתם תראו שמה שיקרה בסופו של דבר, אני לא מצפה, אני גם מקבל שהגזרה הזאת תתבטל, אבל באיזשהו שלב אנחנו נקיע חוצה את כל הדרך הזאת שמגיעה לשליטה דיגיטלית ומגיעה לשליטה באדם, בחייו, אפילו ביצור האדם ובכל מה שקשור לזה, אנחנו נעשה, מה שיקרה זה שבאופן טבעי אנחנו אנשי הרוח, אנשי אלוקים, אנחנו בעצם, מובן לי למה מדרש משיח אומר בספר אוצרות אחרית הימים, שעם ישראל ב-45 יום האחרונים של התשעה חודשים יגיע למדבר, וחכה שם למשיח. זה מובן, מסיבה אחת, כי בסופו של דבר, אנחנו, ככל שיכבידו את עולם עם G5 ועם רישות של כדור הארץ ועם חוקים ושביבים וחיסונים, ואנשים כבר התחילו להבין. מי שלא יבין עכשיו, יבין יותר מאוחר. והקדוש ברוך הוא בסופו של דבר יגרום לנו, יגרום לנשמה שלנו, לשביב האלוקי שלנו להתעורר, לניצוץ האלוקי שלנו להתעורר, כדי לנצח את כל המערכה הזאת. אז תודה רבה לכם. שאלה אחרונה, לגבי המקוואות, הרבה אנשים שואלות מה עושים לגבי המקוואות, תראה, מקווה זה דבר חובה, אין פה משחק, זה דאורייתא, זה לא, זה ממש חובה. אני הייתי, בוא אני אמר לך מה אני הייתי מציע, והבעיה היא, אני אגיד לכם גם למה, הייתי מחכה עם זה, ונותן, ומשלם אפילו לבלנית שתבוא ותטפל בה ותבדוק אותה בשעת לילה מאוחרת תיכנס. אני אגיד לכם גם למה, מה הבעיה, הבעיה היא שאם צריכה לבוא לפני שקיעה גם כן, אז למצוא איזה פינה, לא יודע, נידחת בסוף העולם ולעשות את זה. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה, מסיבה אחת, כי הוא לא יודע אם הם הריסוסו. מה, אתה שומע אנטראקס, אתה לא מבין מה הקשר בכלל, ולמה מרססים דווקא שם, למה לא מרססים בכל מקום ציבורי, למה בקניונים לא מרססים, למה לא מרססים, מה זה הריסוס הזה, מי יודע מה זה, לסמוך, למה שאני אסמוך, אני לא סומך היום, אני לא סומך היום, אני אחכה לראות שבאמת דברים עוברים בשלום, ושאנשים אחרים יתנסו, אם הם יותר בטוחים, הם חושבים אחרת ממני, שיתנסו, ואז נראה מה ההשפעות. אני חושב שזה... אני אכנס לבתי כנסת שלא ריססו. ואם צריך וריססו בתי כנסת, אני צריך להתפלל. יישארו בתי כנסת כאלה, אבל. אני מקווה שכן, ויותר מזה, ואם לא, אז אני אתפלל... לא, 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 עם המניין, אתה שומע אותם, מתפעלים אותו בית הכנסת, אני התפעלתי פעם מאחורי בית הכנסת, אני, אפשר לשמוע אותה ואפשר להצטרף למניין ואפשר הכל. יש בית הכנסת שיש שם חלונות, אפשר לעשות הרבה טריקים ושטיקים למיניין. אני אמשיך להגיד מניינים בטבע, כמו שהיה, מה זה משנה? בסדר, אם יש לך מניין וספר תורה בטבע, אני יודע, סבבה. אני יכול להגיד את התורה בבית כנסת, יש לי תורגה, אנחנו כל שבת הולכים, אוהבים את הספר תורה,
אני מניע פה מחוץ לבית שלי בסדר. עשרה עכשיו, שנים יוצאים, אז תפילה, ברור, תפילה. אחרי ש... אני רק אומר, אחרי שנוודא באמת שאפשר באמת לסמוך על זה ושאין לזה סימפטומים, לא יודע מה, כאלה ואחרים שלא חלמנו עליהם, אז בעזרת השם, אז אולי אפשר באמת אחר כך להיכנס ולסמוך על זה, אבל כרגע אני לא נוטה לסמוך על זה. בתי ספר, אני עונה לכם. אני לא ממליץ לכם לשלוח את הילדים לבתי ספר, גם הרב מנשה המון אומר, ואני בטוח שגם הרב דניאל אסור להסכים עם זה. שמה לא שמעתי. תראה, אי אפשר לא לשלוח בכלל, זה לא שייך לא לשלוח בכלל. אם יש לך תלמודי תורה שהם לא קשורים למדינה, עד רבה, אז שלח את הילדים שלך לבתי ספר כאלה. אתה יודע מה חשבתי לעשות לגבי זה הרב, אני אגיד לך מה חשבתי לך. אבל לא, אבל השנייה, שנייה לרגע דניאל, לרגע דבר אחד. כן לשלוח לחכות, אני לחכות טיפה לראות שבאמת לא מחסנים בכפייה, שאם מחסנים זה רק באמת כמו שטוענים, רק בהסכמת הורים, ושאין פתאום מקרים חריגים שיגידו לך, שמע, חיסנו, לא ידענו, זה, כל מיני כאלה דברים, שבעצם יבוא עם, אני מסביר שאנשים שיחוסנו, למשל נגד שפעת, בסופו של דבר ימצאו חיובים בקורונה, זה הבעיה. ובסופו של דבר גם חיסונים הם פוגעניים כשלעצמם, אז לא צריך, יש כל כך הרבה אנשים שאומרים את זה, ויש כל כך הרבה מחקרים שמראים שאנשים שלא חוסנו, אין איתם בעיה, הם לא אלה שמפיצי אפידמיה, אז אני לא חושב שצריך לעודד את זה. חיישנים, עוד פעם, תבינו, ברגע שיש כזה דבר, אתם לא צריכים להסכים לזה, הילד שלי ישמור 2 מטר, ואם זה בכפייה, אז יש פה בעיה, אז צריך להיאבק על זה שזה לא יהיה. מה לומר לכם, לא לשלוח בכלל, קשה מאוד להגיד את זה למשפחות של הילדים שנמצאים בבית ומשתגעים בבתים. אבל צריך עיניים פקוחות כל הזמן, ולראות. אני גם הייתי ממליץ ממש ממש לפני אוגוסט, הם יהיו בחופש הגדול, אבל ממש ממש כבר, תחילת אוגוסט, מיד אחרי 9 באב, יומיים אחרי זה כבר זה הראשון באוגוסט, לפני כן, כבר מ9 באב, להשתדל לא להסתובב ברחובות, להכניס את הילדים פנימה, להיזהר, כי שם הם מצופים לגל של עלייה, של הדבקה, ואני רוצה לומר לכם שבהחלט יכול להיות שזה דברים מתוכננים, לא על ידי יהודים, יהודים לא יעשו כזה דבר, אבל על ידי שלטונות רשת מבחוץ, עולמיים ששולטים פה. אז אתה אומר קצת לפני אוגוסט, זאת אומרת, נגיד ב-27-8 ליוני. תראה, זה עדיין חופש גדול, אני חושב, אני לא יודע אם... יעשו לבתים. צריך לבדוק את זה. אני למשל, אני בתקופה הזאת בטח כבר יהיה איפשהו במדבר. אני לא מתכוון להישאר בעיר. אני לא מבחינת שיחוח, אלא מבחינת פשוט להתרחק מכל הקריירה הזאת ומכל התקשורת והטלוויזיה. דניאל, ה-G5 מיועד... פיום להשלים את המשימה הזו עד, קוראים לזה, עד 2024. הם התחילו עם המשימה, עם רשות, אבל זה לא דבר שקיים בכל מקום, אתה צריך לדעת את זה. צריך לבדוק עם גייגר, אם יש קרינה באזור, ואם באמת החליפו, אחרי שרואים שהחליפו מנורות לד, תבדקו עם גייגר את הקרינה, אם כן, תגישו תלונה במשטרה. אז הנה, עכשיו, היום שלחו לי כבר 3 סרטונים, מאנשים, מערים שונות, שברחוב שלהם, כבר איפה שהיה לדים, היום באו להוסיף משהו בקופסה. אז לבדוק, לבדוק, לבדוק. הם התחילו להכניס כבר את הצ'יפים לקופסאות השחורות, עד עכשיו זה היה דמה. אוקיי. בחלק מהמקומות. והפעילו את זה? והפעילו את זה? כבר את הצ'יפים. שמו את זה. אני אמרתי, אמרו לי, לקראת חגי תשרי תתחיל תמותה. נכון, אולי לקראת חגי תשרי תתחיל תמותה, אבל עד חגי תשרי תתחיל תחלואה. אלא זה... זאת אומרת, מעכשיו, עד חגי תשרי תתחיל תחלואה, הם מצפים שכבר בחגי תשרי תתחיל תמותה גדולה. אז אני, מה שאני אומר זה חובה לבדוק את הקרינה בבית, אפילו בתוך הבית, יכול להיות שיש מקום שיש פה פחות קרינה, ויש מקום שיש יותר קרינה, לדעת לישון ולהשקיע.